וערב טוב לכם מבטח הגדול. אנחנו כאן בשידור חי ברשת 13, כן, ממש על המסלול עליו צעדו 9 הדיירים החדשים שנכנסו בשבת לבית ריק, כשהדיירים הוותיקים נמצאים בכלל בחדר המשימות. והערב נראה לכם סוף סוף את כל מה שקרה במפגש הראשון בין הוותיקים לחדשים, מפגש שהפך למאבק על כוח עצום שמעולם לא הוענק באח הגדול. אז איך עבר המפגש הראשון בין עומר לדור, אחרי כל מה שדור אמר על שלי בתעודת הזהות שלו? איך היה המפגש הראשון בין טל לשני? אתם זוכרים את הסערה של טל בחדר המשימות? מסתבר שזה היה רק החימום. ומי מהדיירים הוותיקים הכי מרוצה מהכניסה של החדשים? צופים יקרים, יש לנו תוכנית מעולה הערב, ואנחנו מתחילים מיד אחרי הפרסומות. דיירים יקרים, המציאות המוכרת שלכם מסתיימת. מה? למה? כי החל מהערב אתם הדיירים הוותיקים. לא, איפה כל הדיירים? קצת שקט מהם, לא צריך אותם. מי אלה? מה אתם עושים לנו בבית? יש דיירת בבטח שמעניינת אותך? שלי. חושב באמת שהוא יפלרטט איתה? שהוא ינסה אפילו? בוא'נה, איזה גרופי בנו פה. וואו. בעזרת השם אני לוקחת לכם. הם המון, הם פשוט המון. אתם מוזמנים לבחור במיטה ולבחור לכם ארון. איזה חיים בסרט! זה שלי! הם ישנים על הרצפה, שישבר להם הגב. ביצ'ז, וולקאם הום! וואי, להון זה חשוב. תקשיבים, הדיירים החדשים מזיזים לי את זה. מה, הסתלטו לנו על הבית? המלחמה הזאת היא מלחמה על התומכים שלנו, על המשפחות שלנו, על החברים שלנו, על הכבוד שלנו, ואז ניקח את מה ששייך לנו. אתה יודע מה עברתי בבוקר? אתה יודע מה עברתי בלילה? מה אתה רוצה? תשבי עם חיוך, אנחנו חדשים, תקבלי אותנו יפה. אני אעשה מה שאני רוצה! מי אתם תגידי מה לעשות? רגע, אנחנו בלייב? כן, ב-26. באמת? את לא יודעת לאן נכנסת? לא, אני לא בא לי, איפה אני? מה, את בהלם? הדריל שלי. אנס? אנס. I need my coffee. עומר, או דייר. אני לא שמה את זה. מה את עושים מחיים? אני לא תוכל עליו בקפה. יואו! יואו! עכשיו בטח משימה, אנחנו הולכים להילחם בהם. באים לנצח אותם, בחיתי שנתלבש כמו תרנגולים. זה מה שחסר לי עכשיו על הבוקר, טלתי איתו. וואו, לא התחיל עומר ריבוי. תאר לך שטל צועקת עליי. שומע, תקשיבי לי טוב טוב. קחי את התפוח ושבי עליו ואני דורכת עלייך. אסור לנו לריב לידם. בדיוק. לא רע. יש פה טיפה. Maybe with milk? דברי איתי בעברית. אוקיי. שלי, את עורכת דין? כן? כבוד השופט? מה יש לך עם אמא שלה? היא ואמא שלה, יש להם משרד, אני זוכר. זה לא יאמן. איזה מפחידה הייתה אתמול במדרגות. כבוד השופט. לא הבנתי ממה אתה בהלם, לא הבנתי. מה חשבת, שאני מגלגלת לך את השווארמה? לא, אבל את לא נראית, מה, אני נראה מוכר שווארמה? כן? סבבה. היא נראית אחת הבא ששילמה כסף כדי שיעבירו אותה. לא שילם כסף מהצד משהו? קפוץ לי. אתה נשבעת לך כאילו הנכד של אליזבת. כאילו ממש. כאילו אני הולך ככה ברחוב. בוא'נה, הוא באמת דומה לארי, נו, הנכד שלה. המלך, הנסיך. הנסיך! נכון. אתה תצא ככה. בוא'נה, אתה דומה לנסיך! וואי. ואני דומה באמת למיגן. איך קוראים לה? מיגן, לא? אחריי, יפה. מייגן. עשית אותה מחולון כפרה. מיגן. כן. מיגן? תשמע, יש לך לוק של שחקן תשמע, בשטוטגרט. תראה גם איך הוא עולה, איזה רגליים ארוכות. כן. אתה אצילי, נדב. ממש. שני רעה. רצתה שנשען על הרצפה ששבר לנו הגב. היי, אני טל, בת 25, ואת שני, בת 40, יש בינינו 15 שנה הבדל, ואני הולכת לאכול אותך בלי מלח. הולכת לצאת ממני היום דבל.
וואו. היידה! וואלה, מי יכול עלינו אתכם לקרטע? מי שיעבור עליי את קהל. איזה משימות! הקרב על הבית! קרב על הארונות, קרב על המיטות. ולא מפקירים אח בקרב. לא מפקירים. אח בקרב. כולם בשביל אחד, אחד בשביל כולם. ויהי יור. אומייגוד! בדרך כלל כל עונה, הוותיקים יש להם יתרון. הם יותר בכמות, הם יותר בוותק, מכניסים להם דיירים חדשים, והם אומרים להם איפה לשים את החפצים, הם אומרים להם על איזה מיטות נשארו פנויות, הם אומרים להם מה התקציב ומה מקבלים בתקציב. פה לקחו אותנו והזיזו אותנו הצידה בחוצפה. נתנו להם את המיטות שלנו, נתנו להם את הארונות שלנו, נתנו להם את המטבח שלנו, ניסו לקחת את האישה שלנו, ניסו לקחת את הכבוד שלנו! תביא את הדיירים, תביא אותם, תביא! אנחנו מצחים, חבר'ה, אנחנו מצחים. המלחמה הזאת היא לא מלחמה על מדף. היא לא מלחמה על כרית. היא לא מלחמה על ביצים. היא מלחמה על התומכים שלנו. על המשפחות שלנו. על החברים שלנו. על הכבוד שלנו. אנחנו קודם כל נז... אותם במשימה. ואז נז... אותם בתקציב. ואז ניקח את מה ששייך לנו כולם. בהצלחה לנו. לא צריך להגיד לכם, חבר'ה. אני גם לא יודעת לשחות, לא לפנות עליי. שני, מה לשחות? זה בגובה הברכיים שלך. אני אקרא לכל החדשים סוזי ואני אשאיר להם סוזי, סוזי, אני בסוזי, אני בעבודה, סוזי, למה סוזי? תהי ככה עם גב ישר, תגיד להם, כאילו, תגידי, שמה עליכם 1000 קילו בלי להגיד להם, הבנת? בוקר טוב לבית! איך גדלתי לבית הזה? אמא זה היה? בית שלנו! אתם רואים, הם מתלהבים עלינו, אין בעיה. לא, הרי להם דקה של חולשה. כרגע אנחנו Welcome to our house. זה המילה, Welcome to our house. בוקר טוב לחדשים! בוקר טוב! ערב טוב, קוניצ'יווה, קוניצ'יווה, ערב טוב! הלאה, אוכמנית, מה קורה? מה קורה? שלום, חומות חימה, מה שאתה אומר? איזה מרוחק. שלום, נעים מאוד. קראתי שאתה ספק, חכה. קראתי כבר את העניינים. תראה מה זה, אחי, זה דירוג מסריח. מה המצב, אחי? נעים מאוד. מה קורה? ענבל אלדד, מה קורה? מה, בהצלחה שלכם? תודה. נעים מאוד, תודה. בוא'נה, הם סוסים בקבוצה השנייה, אה? נראה מפחידים, אחי. אמא שלי. לא, אבל אני מתה עליה. בוא אליי! איך את יודעת את השם שלי? לכם חולצה. אוקיי. סוזי, תזוזי. הולכים לשבור לכם את התחת! אני בעבודה, כל יום בג'קוזי. בוקר טוב לכולם. בוקר טוב גדול! אז בוקר טוב לדיירים הוותיקים. בוקר טוב, גדול! אתמול קראו לנו חדשים, אבל בסדר. מי קהל החדשים? היא. את לא היום. שמות, נעמה. אנחנו לא זוכרים. נעמה שלי. מה, ראיתם אותנו? אמרתי לכם שמות אנחנו. ראינו הכל. אמרת, איפה הדיירים החדשים ישימו את הבגדים שלהם? יואו, התבלבלתי, סליחה, אני לא תופס לכם את מקומכם. וגם בוקר טוב לדיירים החדשים. בוקר טוב! דיירים חדשים, אתם כבר מרגישים בבית? עוד לא. חד משמעית כן. נועם, כן, האח הגדול. מה אתה אומר על סידורי השינה החדשים? אנחנו ניקח את זה בחזרה, אל תדאגו. אתם חיים בסרט עם הארונות, השתלטתם על הכל. חבר'ה, הכל בסדר, נסדר, פטר. נסדר את זה עוד מעט, הכל טוב. ברוכים הבאים למשימה השבועית שלכם. הופה. וואו, שבוע טוב ומבורך. קבוצת הדיירים החדשים נגד קבוצת הדיירים הוותיקים. לאורך היום אתם תתחרו בשלל תחרויות שיאתגרו את הגוף ואת המוח שלכם. ובסוף היום הקבוצה המנצחת היא זו שתקבע את התקציב. אוקיי. בנוסף, הקבוצה המנצחת תקבל כוח עצום שכמוהו עוד לא היה באח הגדול. הופה. הבנתי אותך, אח גדול. דור, כן, כן, האח הגדול. גש בבקשה לחדר האח הגדול. יאללה, אחי. דור, כן, האח הגדול. אתה רואה את המגן שנמצא מאחוריך?
כן, אני רואה. קח אותו בבקשה. מי שמנצח יעני, נראה לי... אבל נצח עכשיו. ברור. איי, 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 זה שלי. זה שלי מראש. בקס דני. בקס דני. ואחרי חודשיים התחל לדבר זה יפה. חודש וחצי, גם ראינו את התעודת זהות שלכם. מעולה, נו, יותר כיף מזה? אחרי חודשיים התחל לדבר יפה. אז תהיי בוגרת אולי ותבין איפה את נמצאת, ותכירי ואל תתחילי לבלבל את המוח, בסדר? סתום את הפה, דני, כי אחרי חודשיים התחלת יפה, אז אל תבלבלי את המוח. כי אחרי חודש וחצי יש פה עקיצות, אז תירגעי אחי. תירגעי איתי בשקט. את רוצה תדברי כמו בן אדם בוגר אחר כך. איתי בשקט? את רוצה כמו בן אדם בוגר, תדברי איתי אחר כך. סגור, אין בעיה. אל תהיי גברת כי ראית משהו במסך ותדברי. תכירי בן אדם ואז תדברי, שמעת? למה אתה קם? חי בסרט. לא, אני צורחת! לא, אני צורחת. טוב, בסדר. באת מוכן. מאוד. אז דיירים, כן, אח הגדול. הקבוצה המנצחת תקבל הזדמנות להתחרות על כוח המגן. ושימו לב, הכוח הזה מאפשר לכם להגן על דייר אחד מפני הדחה. הדייר שמחזיק בכוח המגן יוכל להגן על דייר אחד ולבטל את ההדחה שלו. וואו. ולהדיח במקומו את הדייר השני מהסוף בהצבעות הקהל. אומייגאד. מכיוון שבהדחה הקרובה בשבת הדיירים החדשים חסינים מהדחה, יהיה ניתן להשתמש בכוח המגן החל מהשבוע הבא. כך שלשתי הקבוצות כדאי מאוד לזכות בכוח הזה. אתם מוכנים לתחרות הראשונה? כן, לגמרי. שימו לב, התחרות הראשונה שלכם היא תחרות פיזית. המטרה של כל אחד מכם היא לבנות סולם בעל 6 שלבים. בתוך הבריכה נמצאים השלבים של הסולם. אתם תצטרכו לצלול למים, להוציא שלב אחד בכל פעם, ולהרכיב אותו על החבלים בעזרת השקלים, כך שייווצר סולם. לאחר שתרכיבו את כל הסולם, אתם תוכלו לעלות לקצה הסולם וללחוץ לחיצה ארוכה על הבאזר עד שישמע הצליל הזה. הדייר הראשון שילחץ על הבאזר יזכה ב10 נקודות לקבוצה שלו. טינה ניינה. דוס קוו. דוס קוו זה 12. כמעט. כל קבוצה מתבקשת לבחור בדייר אחד שישתתף בעניין. תוכי! רגע, אנחנו לא יודעים, בואי עם משה נדב, יש לו נתונים של קורטואה. חבר'ה, משה, הייתי שואל. נדב. יאללה, נדב, אחי, יאללה. תן בראש. אוי וואו. נדב, לא לאכזב את מייגן. קורן בנחת. הכל טוב, קטן עליך. נדב וקורן, ברגע שתשמע השריקה, תוכלו להתחיל. מוכנים? הוא אמר הוא מהיר, איפה המהירות? אח שלי הגבוה, מעולה אחי. יאללה, תביא קצב, אל תיתן לו להיות עליך בשום שלב. שלא תיפול לנו לאט, תעלה. לאט לאט. תתפס, נדב. תמשיך, נדב, תתחבר. תצל את זה, קדימה, תעלה. יואו, אין דברים כמוך, אין, לא קיים. תתפס, נדב, שיהיה לך יותר קל. לאט, קורן, אבא, לאט. נדב, תתרכז, אנחנו סומכים עליך. יופי אחי, עלו. נדב, עלו. נדב, יש לך את זה. צד שלי. הפוך. מעולה אחי. יופי, לטפס. אין. איזה חטיף, תחבר, מצוין. זה פה. הנה, שם. עוד אחד, אחרון, דלת, וואי, זה צמוד. מלחיץ אותי. נדב לאט.
קורן, אתה בסדר? הוא נפצע. עצרו, נדב, עצור. בוא, מה זה? לא, חשי. מה בבי? הוא צנח. וואי, הוא נפל על הגב. זה הכל טוב. חיים שלי, תרשום. בוא, מה זה? לא, חשי. מה בבי? הוא צנח. וואי, הוא נפל על הגב. זה הכל טוב. חיים שלי, תרשום. רגע, תנו לו אוויר שנייה, שב רגע, תן לו לשבת רגע, הוא יודע. הוא השתפשף כל המדל שלו. הוא השתפשף כולו לחבר. כן, תביאו את המגבת שלו. לא צריך כלום. חיים שלנו. וואי, איזה מכה הוא קיבל. איי. נדב, אחי, תנוח, אחי. קשה, אה? קשה של החיים, בטוח. נדב, כל הכבוד. תקשיב, מהמם. מה, אלירן? מה קורה? הכל טוב כפרה? כן, התאקלמתי, סבבה. מה, ראיתם אותנו? כן. למה, יצאת פצצה? כן? כן. אלירן, איזה עיניים, אחי, אה? ChatGPT, אחי. ChatGPT. אלוף, אחי. אלירן, אני חייבת להגיד לך משהו. יש לי, I have a dachshund. תחש, והיא דומה לך. כלב תחש? כן, אבל זה במחמאה. לא, אוקיי? בגלל אותו עיניים. באמת? די. אותו עיניים כחולות. כן, איך לך? את יפה, נכון? יפה. וואלה, סבבה. כן, ups and downs. שמח שבאתם. אני בניגוד לכולם שמח שבאתם. זאת טל. היי, גרל. זו יפה. מה נשמע? תודה. לא הקשבת לכלום. אז כאילו, מה עושים כל יום? יושבים, מדברים, מעשנים, רבים, אוכלים, כן, שותים. יש מריבות. אתם שונאים אותנו, אה? דווקא את תפנו עליי, שתדעי לך. כן, מי? כולנו. באמת? טוב שלא לקחנו את פה של המשימה הטובה פה. שלי, איזה יפה. חיים שלי! באמת, במציאות. וואו. תודה. תשמור עליה. תשתדל. הם נותנים סטירה לפנים. לא, חס וחלילה, אני לא מרביצה. איפה את? מרמלה. אחלה רמלה. כל הכבוד. מה עוד היה? מה קורה? אני קצת אפתית בבוקר. את מה? אפתית בבוקר. מה זה אפתית? היא לא טיפולית, לא נעימה בבוקר. Not nice for you. זה לא נעימה, זה פשוט אפתית. אפתית זה כאילו... כן, נו. אבל היא מדברת רק אנגלית, אז אני לא יודע איך... כמו שבאת אליי בבוקר לרקוד ולא לקרוא. שאני מתה להגיד אותי. אני מסתכלת עליי ככה בעיניים משהו. שמו לנו גם באנגלית. נרצח בחזרה. איזה פרצוף לא יודע? פרצוף תחת, כאילו רצח. כאילו אנחנו נידונים ל-20 שנות מאסר כפרה, והיא המפקדת. מי זאת? אחר כך. אתה הכי שקוף במדינת ישראל. יואו, תקשיבו, אני מה זה מתרגשת להכיר אתכם באמת. זה... חמודה. לא, באמת, זה ממש מרגש אותי. חמודה מתרגשים. באמת מהממים. אני בעצמי. ממש. אני שוכח שבכלל מכירה אותנו. מה אמרו עליי בתעודת זהות? את אמרת לעצמך, מה זאת אומרת? זאתי גם חנפנית. בואו תשיטנו בקבוצה. 2. לא, מה, אנחנו לא יריבים שלהם, זה בסדר שנתחבר אליהם והכל. לא ככה בהגזמה. אנחנו כולנו בית אחד. היא אומרת להם, אני קמה, אוהבת סדר, לנקות. הדיירים הוותיקים, כן. נא לחזור לחדר המשימות. מה? ביי. ביי, טוב לראות. רגע, זהו נפרדים? אנחנו ניפגש עוד בהמשך. אוקיי, guys, what did you think? על מי אתה יצאת? אתה פשוט נכנסת תקשיבי, רפאל, לא. הם כתוכנית אמורים לדעת שיש עליהם ביקורת בחוץ. אם אתם אנשים חכמים, אתם תגידו, טוב, אולי זה מה שראו בחוץ, אבל זה לא אני. בואו נכיר אחד את השני, וזה ישתדר. אם את רוצה להתנהג כמו פטל, כי את הרי ילדה ילדותית, את אוכמנית. אוכמנית. אוכמנית זה חמוד. אוכמנית זה חמוד, אבל אין הרבה במוח. וואי, תקשיבו, תמונות שלנו פי 1000, סורי. אומייגאד, נדב החליף את בן. למה לקחת לי את התמונה של תמיר? בואו ניכנס, בואו. אוי, היא חמודה, אני אוהבת אותה. ענבל חמודה ממש, כן, עם מותק. צורחת שהיא שואלת אותי למה אני ככה, אז אמרתי לה, אני אפלתית בבוקר, ואז היא אומרת לי, אז היא שואלת אותה, מה זה אפלתית? אז היא אומרת לה, היא לא נעימה בבוקר. מי אמר לך שלא נעימה בבוקר? מי זאת? לא יודעת איך קוראים לה. נו, נעמה. אני אומר לך, תקשיבו, שנייה. יש שם 3,
עם הבתי נאצה. מי אלה? דני, דור ושני. לא. השני הזאת מזעזעת. הרי על מה כאילו אני נשרפתי שם? בטח אתמול שאני אמרתי שטלתי את הנקי כי אוהבת, אבל לא הבנתי, היא לא אוהבת לנקות, היא לא כל היום מנקה. אני אוכל אותה. היא חיכתה שאני כאילו אצא עליה. כאילו מה, אמרת משהו out of the blue? אז יאללה, שיקפצו לי. הם יעני בנו להם חבורה, אתם מבינים את הראש? האמת, מין מצא את מינו, זה בסדר. רגע, שנייה, הם באו טעונים כי הם ראו משהו צד א'. סבבה, אבל אני לא הגעתי טעונה. אני לא הגעתי טעונה. את צריכה להבין משהו. אם מישהו יש עליו מעקם פרצוף ורוצה להמשיך עם הפרצוף, שלא ייתפס לו רק. קודם כל זה שלו ותתני להם זמן כמו שהם צריכים לתת לך זמן. זה אגדי. אז אני אומרת, תחשבי אני כמעט מגן להם, באו בפרצוף כאילו אנחנו חייבים להם משהו. אני לא מגנה, אבל קודם כל... מה, הודעה יושבת פה כאילו בקליפ של זוהר ארגוב. אני ראיתי את זה. לא, זה לא קשור אלינו. מה זה הדיכאון הזה? תחייכי שבאנו. שנייה, היא לא אמורה לחייך, היא לא טיפוס של בוקר. בוקר, צהריים, ערב? חייכי, אל תעמדי כאילו אנחנו חייבים לך משהו. אני לא בן של בוקר. מי שרוצה להכיר אותי... זה בסדר גמור. שהגשת אליי, אני לא מכירה אותה, הם מכירים אותי, שיגידו לי שלום. תקשיבו, לי לא בא שיהיה מחנות, זה מאפן. תהיו בשקט. אבל זה הפורמט, מה לעשות? לא בא לי שיהיה חדשים וותיקים. אנחנו לא עורכים והם לא מתארחים. חמודיי. ואני לא מגנה, שלא יצא עכשיו, אני מגנה. אני רק אומרת שיש עוד צד. תמיד יש עוד צד. הם באו, חיו פה חודש וחצי, הם לא כמונו באו מהבית שלנו, ראו שקיעה והלכו לים. נכון, אני אוהבת אותה. היא ענבל מותק. אני אוהבת אותה מאוד. היא חמודה. היא ממש חמודה, ממש. למה? אתה עצבני? רגע, סליחה, זה לא היה. מה אלה? אני לא עצבני, אני פשוט... בא לך. אני יודע שאם זה היה הפוך, אני באמת, אני בן אדם הכי שטותי. בסדר, אבל לא כולם צריכים להיות כמוך. שמה? לא, אני אומר שאם זה היה הפוך, אני הייתי כל כך בוגר, הייתי צוחק על זה, אין בעיה לעקוץ בגס בני. אבל תהיי גברת. אתה צודק ברמות. כן. אבל מה אם, סתם, אני באמת זה, אם זה הפוך? שהייתה בת 7, אולי זה... שתתבגר, שתשאיר על זה חמוד די חמוד. כבר, נו, תפסיקי גם. לא, אמיתי. סבבה, אז תחזרי לגן, אם לא התבגרת מהגן, עזבי אותך. היינו חמודים מדי ורצו אותנו קצת פחות חמודים. דווקא אני חושבת שאנחנו היינו סבבה, ואנחנו לא צריכים... אני לא חושבת שאנחנו צריכים לקחת עוד סטפ על זה. זה שהם באו עלינו טעונים, זה לא... הם לא באו עלינו טעונים. היה כמה. מה אנחנו צריכים לקחת? מה אנחנו צריכים לקחת? סטפ, you know. בסוף אנחנו נהיה חברים, וכל אחד ימצא לו פה אנשים טובים פה. אסור להכניס אותו עם רפאלה. היא חמודה, אבל בעצם. עם מותק. לא באירוע בכלל. היא בהלם שהיה לנו בהתחלה. כן. תשמעו אותי טוב טוב, הולך להיות ריף פיצוץ. פיצוץ, תכף על הארונות. כן, כשאני זכרו את המילים שלי. עוד מעט הולך להיות ריף פיצוץ. על מה? זה מה שבאתי להגיד, נעמה. על מה כאילו? תפסנו להם על המון מקום. על זה. מפנה להם, נעמה, לא צריך. אני אין לי מה לפנות, אני עם 2 מדפים, אין לי עוד מקום. איך אני יודעת מה להם היה אז? זה לא, את לא, זה העניין, רפאלה. אז למה? והם התעצבנו עליה שכאילו היא לקחה הון שלם. אבל אני לא יודעת מה זה שלי. מה אתם שאני יודעת איך זה עובד? אני יודעת כאילו כמה תאים מספיק לכולם, ואני התחלתי לספור, אז מאז אחת הם מסתדרים לי. יאללה, על התאים. רגע, שני. מה? תקשיבי רגע, הכל טוב. תצמצמי את זה ל2 מדפים. אין לי בעיה לצמצם אם צריך. לא, הגישה שבאו אליך. אבל אין לי בעיה, הם באו אליי כבר טעונים כאילו זה, שני, תתכונני לריב של החיים. אני חמודה, יכולה לקחת דלגית ולקפוץ. יאללה. אתה מבין, אין לי כוח לטעונים. אין לי כוח לטעונים. זה לא לגיל שלי, ואני יותר קטנה ממנה. זה מאוד ילדותי, זה... תגידי לשרוד פה. תגידי איך לשרוד פה. לא יצא לנו לדבר עדיין, כאילו. לא יודעת, כזה, קצת כזה הלם, את יודעת? I said, like, the whole fighting stuff, it's not me. כאילו, אני לא עכשיו אקפוץ, כאילו, אני לא ככה. בסדר, אז גם בחיים שלי. זה לא ככה נראה. ככה זה נראה, סורי, ככה זה נראה. זה נראה שכל אחד כזה בא ותוקף את השני, ואני לא ככה. אבל קודם כל תהיה... ככה זה נראה שאני חייבת להיות ככה. זה לא נראה, אל תתני לאנשים אחרים להכתיב מה החיים שלי. זה מה וואו, איזה חמוד. אני התגעגעת לחבר שלי. אתה באמת רוצה את רועי. החיים שלי לא, באמת. תקשיבי שנייה. לא, הכל בסדר. תקשיבי שנייה. טוב, יאללה, בוא נעלה למטה. בואי. תוציא את זה. לא, חיים שלי. בואי, הכל טוב. בא לי את רועי. בואי. חבר שלי. עוד שנייה יהיה, מה יש לה? עוד שנייה יהיה. לא, כאילו, לא עוד שנייה. וכולם רבים פה, ואני לא בא לי לריב עם אף אחד, כאילו, לא מכירה אף אחד, אני פשוט לא מכירה את האנשים האלה. מה קרה? יש לך אותי. אני אהפוך להיות רועי. היא בהלם, ואני אפשר להבין אותה, אחי. באים פה בגישה מאוד מאוד תוקפנית, אחי. אבל היא לא צריכה לשנות את עצמו בשביל זה. וואי, איך אני עצבני עליו שהוא עצבן אותי ככה. עם מלאך גדול, קרחנות. לונה פארק, אחי. אחי, אני רוצה להיות רגוע, איזה באסה.
אח שלי, אם כל פעם מישהו יבוא ויוצא אתכם האנרגיה שלך, אחי, אתה פעם אותי רגע. נכון, אחי. נתק, אחי. עוד פעם את בוכה? לא, אני לא. רפאלה, all good, put the glasses. תראה את זה יפה, את ככה. Yeah, The sun is shining. You good? Yeah, I'm fine. אוקיי, יאללה. קטנה, בדיוק כזה overwhelmed. משה, אם יש אותו דבר, אתה עולה, אחי. להם נשאר, אחי, את עומר או אלירן, אחי. הכי מבסוטה, איזה יפה, את אלוהים, הכי יפה בעולם. תודה. תשמע, אני חושב שאנחנו רואים אותה באמת פתאום, אה? כאילו הם היו כל פעם במצוירים. לא, כן, תביא לנו את זה, תן את ה... רגע, עוד לא התעוררנו באמת, עומר, תזכור את המילים שלי, עם כל הגודל שלך, הוא אוכל אותך בלי מלח בשכיבות צמיחה. איך? סבבה, שכיבות צמיחה סבבה. איזה גבוהה שלי, אחי, זה מטורף. היי. בגובה של אחותי. שלי, את כמו ג'ירפה עם הגובה שלך. איזה כיף לך? יפה לך. ג'ירפה זה אחלה זה יפה לך בגובה הזה. תודה. איזה מהמם זה, אני 1.50 מטר. אבל זה מתאים לך, זה מה שהולם אותך, כן. יש פה מישהו שנוחר בקבוצה? בוא נגיד שהמוקד העיקרי אתמול נופף לכם לשלום בדרך למדרגות. אוקיי, יופי. היא עזבה אתמול. כאילו, לא יופי שהיא עזבה, אני לא יכולה עם מחירות. Such a shame for us to come. וואי, ראינו אותה אתמול כזאת קטנה הולכת לה. כן, מסקוטי לבד. הרגיש לי שהיא רק רצתה ללכת, וכאילו אנחנו הכי כזה, היי. שמענו אתכם. ראיתם? לא ראינו את זה, אבל שמענו. לא ראיתם? פצל לא נגיד מה ראינו ולא אני ראינו. שמעתי כפיים. היא ממש פשוט רצתה, כאילו, הרגשתי שהיא פשוט רוצה לעלות במדרגות וללכת. רוצה להגיד שהייתי עושה את זה גם עוד 1000 פעם בשבילכם. כפרה על הפרצוף הזה שאני אצטרף עליהם. מתוק שכמותו. אין, על הגבר הזה. נראות אותך. אוקיי, שימו לב. קורן חזר אלינו בריא ושלם. במשחק הקודם, קורן לא לחץ לחיצה מלאה על הבאזר, ולכן המשימה מתאפסת. כל קבוצה בוחרת דייר או דיירת אחרים, ואז נתחיל את המשימה מחדש. בוא ניקח דיירת. אני נכנסת. משה. גל! היי, נגולה! אחי, אתם גלתם בראש, אחי, בי חזקה. משה כמו חתול, טלי. יאללה, אישה שלנו. יאללה, כנס, אחי. הלאה, משה, הלאה. היינו צריכים לשלוח את רפאלה. רפאלה? היא לא יודעת מה זה שלבים, אחי. את כמו דג קטן בתוך המים, אני בוכה. יאללה, אחי, בהצלחה ברוגע שלך, אחי. מי יכול עלייך, היא הקרישה? אוקיי, משה וגל, ברגע תשמע השריקה, אתם מוזמנים להתחיל. משה אבא אוהב. לאט חיים שלי, לאט. יאללה, אחי, יאללה, תק. אלופה. זה הבחירה הנכונה. בעזרת השם. פגז, גל. בשם השם נעשה ונצליח. אמן. משה, אלוף. אין. אתם מבינים מה זה אימא ל6? רביעה. כל האימהות של בני ברק מאחורייך. תכף שהתחיל להתבלגן להם הסולם, הכל טוב. בדיוק, יש עוד כברת דרך. הכל טוב, התבלגן לה. הלאה, גל נכנסה לקרב. וואו. גל, תיזהרי עם הברכיים. משה גאון, לאט. משה, היא מתחילה להתעייף, אח, הכל טוב, לאט. ממש לא מתחילה להתעייף, אהובה. משה, היא מתחילה להתעייף, לאט. אתה תהיה בשקט, אתה לא. לאט, משה. אלוף, אחי, עלה. אלוף, אתה טוב. קדימה. תדרי את המדרגה השנייה רגע, גל. יופי. צד שני, אתה מעולה, אחי. מדהים. היידה גלגול. וואו, את בחורה. לאט לעלות. עושים הברכיים. זרי, הופה, טובה, שקט. היי, לאט. שמע, היא חזקה של החיים. תותחית. משה, מצד שני. משה, לאט, התעייפה, תעלה לאט. התותחית. לאט, כבר אין לאוויר, משה, יש לך לאט. הרבה אנרגיה, גל, הכל טוב. מה זה תסתום? קדימה, משקל גוף קדימה. תסתום. מה זה תסתום? למה להגיד לו תסתום? לא הבנתי. מה זה תסתום? אני חבר שלה? אני קדימה. בטוח לא חבר שלי. גם אני לא אהיה חבר שלה. משה, אין עליך, תמשיך ככה. לאט, לאט, שלא יתפרק, לאט. גל, להרים הילוך כפרה. שלא יתפרק. משה, לאט, יש לנו שני שלבים, משה. חזק של החיים תן. זהו, you got this. חזק ממש. גל השישי. גל הטובה. כל הכבוד לשניכם. גל, חיה. כל הכבוד. משה, אלוף. טל,
עם הדיבור את יכולה להרגיע, נשמה. גם יכול להרגיע. אבל זה משחק. עכשיו אני אבוא, אני אעודד אותך. אתה לא שם לב למילים שיוצאים לך מהפה. אני? מה אמרתי? לא הבנתי. שניכם מדברים לא יפה. להגיד סתום את הפה לבן אדם זה יפה? אתם שמתם לב איך דיברתם מהבוקר, גם אתה. אני מהבוקר? מה אמרתי? אתה יורד עליה, אתה יורד עליה, אתה יורד עליה. טל, ואם זה בדיחות שלנו? בשביל להצחיק, אתה יורד על אנשים. זה דיבור שלנו. לא ילך. למי דיברנו לא יפה? תגיד לי. אנחנו מה זה בטוב? אם זה משהו שלי איתם. מה, משהו שלך להגיד לה שהיא סתומה, ועליה להגיד שהיא נמוכה, ועליה להגיד תביא חיבוק, אל תהיה עצמנית? רגע, לא הבנתי, עוד לא ישבה פה כאילו בקליפ של אבי ביטר? ישבה פה עם פרצוף, מישהו דיבר איתה? לא הבנתי. תגיד לי, מה, אני חייבת אז תהיי רגועה, הכל טוב. אל תגידי לי סתום את הפה ודברי איתי כאילו אני לא יודע מה. לא, כי אומרת, התנהגתם לא יפה. מה אתה מכניס אותי? למה, אני אמרתי לך משהו? באתי ואמרתי לך מילה, דיברתי איתך, אז מה אתה בא עכשיו? לא הבנתי. מה, אתה מחפש כאילו? ממש לא. קבלי אותנו ביפה, אל תבואי ככה כאילו אנחנו חייבים לכם משהו. העובדה שהכנסת אותי עכשיו זה מראה כמה אתה לא מכבד. אתה יודע מה עברתי בבוקר? אתה יודע מה עברתי בלילה? מה אתה רוצה? הכל בסדר. אז יאללה, שגע אותי גם כן, יאללה. מישהו דיבר איתך? מישהו פנה אליך? חיוך. אנחנו חדשים. אני חייבת חייך? אז אל תחייכי אותי. מה, אני בעבודה? לא הבנתי. יושבת פה כאילו חייב לך משהו מישהו. תגיד לי, אני חייבת לך משהו? לא הבנתי. שב בשקט. דיירים חדשים. תקבלי אותנו יפה. אני אעשה מה שאני רוצה. אנחנו חדשים. מי אתה? מי אתה? מי את? אני יודע פה, נעים מאוד. אז גם אני דור, נעים מאוד. יאללה, שב בשקט. שבי את בשקט, שבי. סרט כזה לא ראיתי. וואלה, יגיד לי גם איך לשבת. אל תנשמי עוד, בוא לא ננשום, חברים. לא, תנשמי, אבל דקה דומיה, יאללה, סתום את הפה. חוצפן. את חוצפנית. תאב כפרה. תאב כפרה, טוב. אני לא טיפוס של בוקר. גם אני לא טיפוס של בוקר. תראה, אני חייבת דין וחשבון. וחייכנו, לא הבנתי. אני חייבת לך דין וחשבון. איפה החוזה שחתמנו עליו? חתיכת טמבל. חוצפן כזה לא ראיתי. את חוצפנית. הוא גם העיר עליי איך אני יושבת. חוצפן כזה. וולקאם. הכל טוב, חיים שלי. וואלה, יופי. זה כבר עומר יגיד לך, אבל אני כבר מאתמול מהתעודת זהות שלך שאתה מדבר על החברה הכי טובה שלי, שאתה חם עליה, מי זאת החברה הכי טובה שלך? שלי, החיים שלי. הקשבת לכל התעודה? הקשבנו כולנו לכל אז התעודת אמרתי זהות שיש לה בן זוג ואני בחיים לא אפריד ביניהם. יש פה גבר שלא פלרטט עד שהוא רווק. לא עם מישהו שיש לה בן זוג. אני אמרתי שאני פלרטט איתה? כן. ממש לא אמרתי את זה. אמרת, היא הטעם שלי, יש לה בן זוג, אני לא אפריד ביניהם. נכון, היא הטעם שלי, מה קשור? היא הטעם שלי, מה הקשר? אבל אני לא רואה פלרטט איתה, מה הקשר? אבל זה מה שאמרת. אמרתי ששלי הטעם שלי. אבל אני בחיים לא אפריד ביניהם, זה הכל, זה מה שאמרתי. בואו נפסיק לדבר על הנושא הזה, זה לא נעים לי. זה גם שלי. סבבה, אבל זה גם שלי, נכון? נכון, צודק. אז דברו על זה בארבע עיניים, לא מול כולם בפרהסיה. כאילו, אז תחשוב גם עליי, לא הבנתי. אני מדבר על מה שהוא אמר, לא עליי. עומר, שומע, זה ממש לא מה שאמרתי. אמרנו הכל, אחי. הדעה הראשון שלחץ על הבאזר הוא משה. כל הכבוד. מה את רוצה, שאני לא יודע שאני שם את הפה? קבוצת החדשים, כמה נקודות? אתם זוכים ב10 נקודות. דני, אתה יכול לשים לכם נקודות בלוח? סיטואציה, תביני את הרגע. אני מבינה על סיטואציה, אבל תתחשב גם בי. תודה רבה. קבוצת הוותיקים, אתם יכולים לחזור לחדר המשימות. תודה גדול לי. Let's go. שלי. יצאנו לרקוד! איזה משחק בשקל, היא נשרפת מבפנים והיא דופקת לך פה ריקודים. דור הזה מבולבל זרת אל-על. מי? דור? דור? בולי בלבולי. בשנייה. חי בסרט כזה לא ראיתי מימיי. אני מבין שזה נורא ספק שכאילו פותחים משלט עלייך, אבל... זה לא מבאס, אני מאוד עכשיו בנוח. לא, בסדר, תגיב, אתה יכול להגיב. אני לא יכול לסרס אותי ושאני לא אהיה גבר שמדברים על משהו ואני כאילו יושב בשתוק. עומר, אתה יכול להגיב, תגיב, אבל ברגע שאני מבקשת לחדול ואתה בא וכאילו... אבל עכשיו, את מבינה שאם אני יכול... עקצתי אותך? כן, כאילו, דפקת לי איזה עקיצה, דפקת לי איזה אוגה, לא זוכרת מה אמרת. זה הכי אמיתי, אני מנסה להבין על מה הם רבים אבל. אבל בגלל זה גם לא הבנתי כאילו על מה... אני לא מספרת. מה אמרתי? הם סתם. זה לא ידעתי. אל תדאגי, yeah, you can. What are these people on? Orange woman's from Jenny from the block. הודיה באה, יושבת כמו אבו עלי, עם פרצוף. תגיד לי, היא לא מחייכת, לא, המשפט שאומר, היא לא מחייכת. תגיד לי, אני חייבת לחייך, אני בעבודה ולא ידעתי? תנו לו לנבוח, הכל טוב. עלק, לא מחייכת. עוד מעט אני אחייך עליך מלא חיוכים, אל תדאג. את חי בסרט. לא, דור, התבלבל. בסדר, נתן את יריית הפתיחה שלו. תקשיבי, אני קלטתי שהם באו הרי טעונים ואמרתי, אוקיי, רחוק מתוק עכשיו, ניתן להם רגע. אני לא טיפוס של בוקר. ניתן רגע. גם אני לא טיפוס של בוקר. אז קיבלנו אותם יפה, אז מה? טיפוס של בוקר. אני אומרת לכם, תהיו חכמים, תנו להם לדבר. הם יכירו, הם יתנצלו. כל טוב, לא בכוח. רגע, יש גבר ברווקות שהוא לא פלרטטן, לא הבנתי. אין באף פלרטטן. אז מה? זה מה זה יצטער אליהם משהו. בסדר, אז הכל טוב, תבואו, תכיר את הבן אדם. תראה איך כזה, זה מה שלא הבנתי. יושבים בכלא על פלרטטנות? תודה רבה.
שלי, זה גם שלי, הסיפור הזה. נכון, אבל מה איתי? זה לא עקיצה. אבל מה זה גם איתי? שלי. אז מה את רוצה, שאני אשב כמו... שגבר יש לו את ההזדמנות היחידה פה להגן על הבת זוג שלו, שהנושא הזה נפתח ואני אשב ואשתוק, זה נראה הגיוני? לא, אבל המינימום של המינימום זה, אתה יודע, לחדול את ההתחלה לפחות. פשוט לחדול, להגיד מה שיש לך להגיד ולסיים את זה. כאילו, איפה ההתחשבות בי? מה איתי? אני לא מבינה. אז לא להגן עלייך, לסתום את הפה. הם אכלו סרט לזה שהוא אמר שהיא הטעם שלו בזמן שהוא יודע שיש לה חבר. אז מה אם היא הטעם שלי? אין, סתם. אז מה, אמרת שאני אתחיל איתו? אז מה? נו, תחשוב, תעשי את שיחה במקומו, אחי, זה לא נשמע טוב מעצמך. ברגע שזה נפתח, אם אני עכשיו יושב וסותם את הפה, זה הדבר הכי גרוע שאני יכול לעשות. זה לא גברי, זה לא מכבד, זה לא מגן עליך בשום צורה. עומר, אז למה לענות לי ככה? למה לענות לי ככה? במקום כאילו לחבק ולהגיד לי הכל טוב? אני אמרתי לך משהו לא בסדר? מה זה הרעש הזה? מי זה? זה? מי? לא, זה שלי ועומר. נכון. יש קרב אוהבים. אתה רק עוקץ אותי. לא, עם המצחיק וזה יצא לי מקינה, אני מתנצל. איזה קינה? מה שמקנה בדחליל הזה? בסדר, אז אני מתנצל, פה זה רק קיצות, אבל באמת בדיון מולו, אני לא יכול בסיטואציה כזאת לסתום את הפה. בסדר, אני ציפיתי ממך, שאני אומרת לך שאני מרגישה לא בנוח, שתעשה משהו שיגרום לי להרגיש בנוח ולא תבוא ותטיח בי. אוקיי, סבבה? קיבלתי. אל תחבקי אותי, אני כבר לא יודע. יאללה. אלוהים, באמת, כאילו, עצפנים. תראה איזה חיוך יש לתחמנית הזאת. שלי, הזוגיות שלך ושל עומר, אני אגיד את זה פה בפרסיה בכוונה. אני לא הייתי צריכה, אני יודעת, ואני מצטערת על זה. ופשוט יש לך משהו נגדו. נכון, אין בעיה, אבל פשוט זה היה באמת, הם לא מבינים שהם צריכים לקחת אחריות על המילים שיוצאות להם מהפה. וזהו, אני מצטערת, אני באמת מצטערת, שלי. נשבעת לכם שהסגנון הזה רק אמור לרצות לגרום לנו עוד יותר לנצח, ומה זה להוריד להם את האוויר כפרה עם סיכה? זה לא קשור למשחק, זה קשור לגישה. תבואי בגישה טובה, אני לא באתי עכשיו ודיברתי לא יפה למישהו. אבל אתה לא הבנת שהם באו טעונים? הם ישנים בחדר משימות ולא במיטות שלהם, הם ראו תעודות זהות. שני, לא נכון, לא מסכימה איתך. מה? לא כולם באו טעונים, חוץ מהודיה שהאחי עברה לי מקולקל עם פרצוף תחת, כולם בינתיים סבבה. אבל אני לא מדברת על זה, אני אומרת שברגע שהם רק חיפשו על מה להתפוצץ, זה היה נראה כמו שזה נראה. זה אומר שהם באו טעונים. זה שאני אומרת לך שגם אני אמרתי להם שלום. כן, נראה שטל באה תאונה לדור. היא באה תאונה, מאמי, נקודה. יש פה איזה מנגנון של פחד. הם חושבים שזה שהם פה לפנינו, הם כאילו מעלינו, מאמי. אלכה, אנחנו ניכנס ונעשה סדר. בסדר. כל היופי שלה מתעדה. אני חייבת להגיד, אני מה זה אוהבת אתכם. כאילו, אתם מתוקים ממש. נכון? יש לנו חיבור גם, נכון? אנחנו כזה ביחד. אנחנו כן, באותו טים. אנחנו באותו טים כזה. נכון? נכון. שאני עצבנית, זהו. לא, אל תהיה עצבנית, שני. מה זה אל תהיה עצבנית? אני לא יודעת על מה אנחנו עצבנים. אני אסביר לך משהו. הגישה, אתם לא מכירים אותנו, אף אחד מאיתנו, אתם לא מכירים. ראיתם תעודת זהות של שנייה וחצי. אתם מודעים לזה שהיא... לא כולם אמורים לאהוב אתכם. גם אני לא חושבת שאני הקאפ אופטי של הרבה מאוד אנשים. הכל בסדר. הכל בסדר. אתם מכירים אותם. אני יכולה להגיד לך משהו? כן. יש לך טורים מה זה גבוהים, ואז לא שומעים את התוכן שלך. תחשוב שאתה תיקח אותה ואתה תדבר איתה בנועם ובעידון יותר. אז למה לה אפשר לצעוק את זה ואני צריך לסתום? את מבינה? זה כאילו לצאת הבוגר יותר. לא, גם היא הייתה צריכה למנן. חיים, כולנו צריכים למנן. לא הבנתי שכל היום... די, כמה אפשר? חור בראש. הכל טוב, הכל טוב. זה כאילו, it's not music to my ears. בושה, אני רוצה לשמוע למה עזבת את הבית בגיל 12. למה עזבת את הבית בגיל 12? זה לא שעזבתי, קודם כל באתי ממשפחה שאלה, והייתי מוצא את עצמי בגיל 7, היה לנו פיצה של קיוסק, מסדר לו את החטיפים למנקה כדי לקבל אוכל חינם. כבר גיל 13, עברתי כבר פנימיה אחרת, למדתי שם חשמל, ואני מוצא את עצמי בסיטואציות שכאילו מסתכל על חבר מזמין פיצה ואני מתבייש להגיד לו שבא לי גם כאילו, כי אין לי. אז החלטתי שאני קופץ למים, שקר לכולם שאני ספר. מתחיל לספר חברים, מרגיש בעננים. עכשיו הייתי קונה מגש פיצה, נגיד, הייתי אוכל 2 משולשים ומוכר את השאר במחיר של המגש. כל משולש 5 שקל, גם חסה אותו, גם מוכר. תשמע, הייתי מבסוט מהחיים. ואז בגיל 16 באמת פתחתי את העסק בלי הון עצמי. בלי הון עצמי, בלי הון. תגיד את זה באנגלית. הון עצמי ניישן אאוט. מאיפה זה? וואי, מה זה הון עצמי באנגלית? הון עצמי. הון עצמי. like you don't have money? כאילו, כשאין לך כסף? במילים אחרות, לא היה לי את הכסף לפתוח את העסק, רק פשוט לקחתי מקום. אני מדלג איתך הרבה קטעים.
קופץ איתך ממקום למקום, אבל כל הדרך הזאת אני עובד גם במלא עבודות. אם זה בחשמל עם אחי, אם זה תקופה שהייתי גר עם אחותי והייתי עובד 2 עבודות, ואיתה ביחד. אמא ואבא בתמונה? לא, הורים גרושים. אמא שלי מגדלת 8 ילדים. אבא שלי היה חצי מהחיים בבית החולים, הוא נכה. ועדיין אני נמצא במצב שכאילו, אני עדיין לא סוגר את החודש, אחי כאילו עוזר לי. I'm scared! לא! זאת סבתא שלי, זאת סבתא שלי וזאת גם אמא שלך. עוד פעם סבתא שלך. זה לא פרפר, זה דבורת. זה לא פרפר, זאת דבורת הדבש. די, באמת זה לא מצחיק. עקיצה כזאת אנחנו מתים. אבל היא לא עוקצת. טוב, בסדר. אני לא צוחקת. Hello? פה זה החדר? כן, פה. זה החדר. פה זה החדר, מה קורה? מה שלומך, רפאלה? לא יודעת. לא יודעת. מה קורה פה? כאילו, מה קורה פה? Everyone's fighting, וכולם רבים כזה, וכאילו, לא מבינה גם למה, כאילו, אני גם לא מכירה את האנשים האלה גם, כאילו, כל אחד רב, והוא וצורח, ובום, והיא נקחה, כאילו, what the fuck? לא יודעת. מה, את בהלם? כן. למה את חושבת שהם מתנהגים ככה? לא יודעת. אז מה את כן יודעת? שלא בא לי להיות פה. לא בא לי. זה כאילו לא אני, זה גם החיים לא היה אני לא בן אדם כזה, כאילו, לא בא לי, כאילו, לא like through me, I don't even know what's going on. לא יודעת. מה הכי קשה לך כאן? לא יכול להיות ככה עם אנשים האלה, זה לא אני. לא מסוגלת. That's trash. That's trash. In the nicest way possible, that's such trash. That's such trash. Like, it is trash. I cannot be with these people. כאילו, אמא, כאילו, איזה פדיחה. לא שאני אומרת שאני יותר טובה, אבל כאילו, פאק. כאילו, לא אחד כזה, אני יודעת מאיפה הוא גם, וכאילו, אשקלון, או כאילו, אלעד, פאק. בת ים. מאיפה השני? מחיפה. כל אחד כזה, everywhere. לא, זה לא. אני לא יכולה להיות אנשים האלה, כאילו, אני חייבת רגע, כאילו, אני חייבת, כאילו, I just needed like, no. והסיפורים, וכולם סיפורים עצובים, כאילו, לא היה לו מלח. ומשה לא היה לו אוכל, כאילו, והיא מתה, וכולם כזה כבד. פתח מספרה באשקלון. Tragic. So tragic. אני בטוח שאת תמצאי את המקום שלך פה בבית. I'll be fine, we'll see. יו, לא בא לי. לא בא לי. All the people from everywhere, כאילו, יו. את חושבת שאת יכולה לחזור ולהתמודד עם כולם בחוץ? לא בא לי עכשיו כזה, יו. אני כאילו עכשיו להיות עם כולם כזה, ואיך זה, כאילו, לא בא לי. אני כאילו הגעתי לטיול טפש 8. כולם עם הסיפורים. לא בא לי להיות עם הסיפורים ולהקשיב. I don't fucking care. I don't care about your fucking great-grandpa. I don't give a shit about your fucking great-grandpa. I don't care. כאילו, oh my god. הפרסים בתוכנית, מתנה? כולנו fucked up פה, אה? לא, זה רק נראה. רפאלה, תקלי לי, חיים שלי, אמיתי. הכל טוב, נשמה שלי, תתרגלי. אל תלחצי מהסיטואציות. פרפר! המורה שמאלה! הנה, עכשיו זאת סבתא שלך. אמא, זה פרפר לבן!
תראו, הוא נעלם. מה זה נמר? זאת סבתא שלי, אסתר זיכרונה לברכה. כולם סבתות שלך. הדבורים, הזה. לא, יכול להיות שהפרפר זה הסבתא מצד האמא. שני. זה אחיינית. הדבור זה מצד האבא, הפרפר זה מצד האמא יכול להיות. מה יש? די, הסיפור שלך עשתי, מה זה עצובה? לא, אתה אמורה להיות שמחה, איפה שאני היום. לא אמורה להיות עצובה, דווקא להסתכל על הטוב, שאני במקום טוב, שהצלחתי, ממש שהגשמתי. טרגדיה, הכל טרגדיה היום. רפאלה, קחי את זה כניסיון, באמת. קחי את זה כניסיון, באמת. קחי את זה בשיר. רגע, אנחנו בלייב? עכשיו אנחנו בלייב? כן, ב-26. באמת? כאילו, מה התנאים לך? כאילו, אני לא מבינה. את לא יודעת לאן נכנסת? לא, איפה אני? לא מוצאים בכלום. לא, למה? את בבית עם אנשים חדשים. ממי שלי, רגע, וואי. קודם כל, מהמם שאת בוכה זה מהמם. יפה שלי, את כזו יפה גם שאת בוכה. לבנת? לא, כן, לבנת. מה? לא, רגע, ענבל. מה השם האמצעי שלך? אלדן. אין לי שם אמצעי. חשבתי לבנת באמצע. לא. וואלה, מתאים לך לבנת, אבל. די, לא מתאים לי לבנת, מתאים לי אנבל. מה זה לבנת? מורה להיסטוריה של מתאים לך החיים. לבנת. לא, ממש לא מתאים לי לבנת. מגניבה שמביאה להעתיק. משהו אינטרנשיונל. כן. את עממית, אתי מתאים לך. כן? יואו, שתדע לך זה, מה זה מחמאה שאמרת לי עכשיו שאני עממית? אמיתי? ממש. אני לא, אבל תודה. נתן, ראית חתן פוטנציאלי? חתן פוטנציאלי? אין לי כוח להכיר אנשים. בואו ניתן להם לנבוח רגע, והכל יעבור לאט לאט, הם ירגעו מהר מאוד, בטוב וברע. וגם שישתלבו, מה, אם יש כמה אנשים שידועים, שישתלבו איתנו, למה לא מה? אני קמא לאנשים חדשים. אפשר ללחוץ בהתחלה, אבל אחר כך צריך לתת מקום, אין מה לעשות. בדיוק, מה? אנחנו אין בעיה, אנחנו רוצים אנשים חדשים, אני גם רוצה אנשים חדשים. שלום דיירים. שלום. מיד ייכנסו לכאן הדיירים הוותיקים, כל אחד בתורו, ואתם תוכלו לתת עליהם חוות דעת מסודרת. זה יכול להיות על התפקוד שלהם בבית, על הדעות שלהם, על האג'נדות שלהם. בסוף, כל אחד מכם ייתן דירוג לדייר הוותיק מ-1 עד 10. ליקי קפוקה. שלום, שלום. בבקשה, כיסא המלכות. תודה רבה, תודה רבה. בבקשה. קודם כל שלום. היי. בוא נתרווח. Sit back and relax. Sit back and chillax. פאו, פאו, פאו. תודה שאנחנו בבית שלכם. עכשיו אני אביא ביקורת, מה שראיתי מבחוץ לפחות. לא ביקורת כמו של להגיד שאת בן אדם, נראה לי, את יודעת את זה, מאוד אימפולסיבי. נגיד כשעכשיו בבוקר אין לך כוח, כמו אמרת, את לא אוהבת לחייך, יורה. כאילו גם מישהו יגיד לך בנחמדות, מה שהיה עם דור נגיד, סתם לדוגמה. לא דיברתי איתו מילה, והוא בא ואמר מה שהוא אמר. בסדר, הכל טוב, זה בוא נדבר איתך עליך. זהו, אז אני מדבר, רק מה שאני ראיתי גם מבחוץ, כאילו, אז גם אם מישהו יכול לבוא בכוונה אפילו טובה, את לא חושבת לפני חבר שלי, לא חבר שלי, יורה, כי את לא בן אדם של בוקר. קודם כל יש יום ויש יום. אני קמה בבוקר, אלוהים גדול. משפט אחד יכול לעצבן אותי ולגרום לי להתרחק, ואז אחר כך להתקרב ולהתקרב בחזרה. אוקיי, יפה הג'ינג'י, זהו, פגז. קודם כל, היי. היי. כשאני רואה סצנה שהייתה פה עכשיו בחוץ, ראיתי התנהלות מסוימת שהחזירה אותי שנים אחורה, שככה פעם אני הייתי מגיבה. אני מבינה שזה מתוך מגננה, אבל לנו כדיירים זה לא סבבה. את כאילו מנסה להפחיד, יעני, בקטע של אל תתעסקו איתי, בקטע של לשמור על עצמך. אבל מה שאת לא מבינה, שאף אחד לא מפחד להתעסק איתך. זה פשוט, ברגע שאני ארצה להתעסק איתך, מבחינתי אני ארד ברמה, וזה לא שווה לי את זה בכלל. את מבינה? עוד פעם, אמרתי לך, את יכולה לקחת את זה, את יכולה לזרוק את זה. מבחינתי לרדת לרמה, זה את יורדת כרגע לרמה, כי את חושבת שאת מכירה אותי, אבל אין לך מושג מי. אני לא אמרתי שאני מכירה אותך. זה מה שאת אומרת כרגע. וזה בדיוק מה שאני אמרת. לא, אני מדברת על איך שאת בוחרת. אם אני אדבר איתך, אני ארד ברמה. לא, אני אמרתי שאם אני אגיב לצעקות שלך, להתלהמויות שלך... בואי נראה כמה זמן תחזיקי פה בלי לצעוק, בואי נראה. יכול להיות, אבל אני לא חשבתי שאני לא אצעק פה. וברוך השם, הנקודה פה זה איך. אני אומרת לך, זה נראה כמו נביחות מהצד. ברגע שאני אבחר לנבוח בחזרה, אני אגיד, וואלה, זה אפילו לא... לא ברמה שלך. לא עניין של רמה, אחותי. זה מה שהיא אמרה. אין בעיה לצעוק, אין בעיה לריב, אבל זה פשוט... לא. היא פולדת סתם, שרשלת מהפה מה שלך. אוקיי. מישהו אחר? מישהו רוצה להגיד משהו לגבי הנושא? טוב, קודם כל, את יפהפייה. גם את, תודה רבה. תודה. הזדעזעתי מהפרצוף שלך, איך שנכנסתם, כולם חייכו, נכנסת, אמסטף, ופשוט לא עברת לי. היה לי קשה האנרגיה שלך.
אוקיי, לשאלה. האם יצאת אלינו, אחרי שראית תעודת זהות, קצת עצבנית, קצת ששפטת אותנו? לא ראיתי רק תעודת זהות. ראיתי אתכם מתנהלים ביום-יום, ראינו אתכם בכל מיני סיטואציות פה, כל הדיירים בבית. מי מנסה להראות יותר כוח, מי מנסה להיות יותר דומיננטי. זה דברים שגם אנחנו ראינו. אבל גם, כאילו לא יוצא לך לחשוב לשנייה, יאללה, מקבלים דיירים חדשים. מי שניגש אליי, ניגשתי אליו בחזרה ואמרתי, נעים מאוד, הודיה, מי שלא זה. למה? את צריכה לגשת אלינו, אתם הדיירים החדשים. אני לא חייבת כלום לאף אחד. אבל מי אמר שאת חייבת, הודיה? את יודעת שאני ניגשתי אלייך? את יודעת, זה א' ב' לשבת בכבוד. זה לא כאילו יש לך משהו... הפרצוף שלי, כשאני קמה בבוקר בפרצוף הזה, אף אחד לא יבוא ויגיד לי, תחייכי, כי אני לא בעבודה, וזה לא המשמרת שלי. את הפרצוף שלך, אני ניגשתי אלייך. ואת לא מתבאסת שאת כאילו אנחנו באים לבית שלך? לא, כאילו באת עלינו תאונה. להגיד בוקר טוב זה בסיסי, אף אחד לא צריך לשבת איתך לקפה, לנהל איתך שיחה, או שלא יודעת מה. כיתת יורים. לפעמים בבוקר אני קמה ואני גם לא אגיד לך בוקר טוב, כי ככה אני זה הבן אדם שאני. בוקר טוב זה בסיסי של בן אדם, זה ערך מסוים. ואת כאילו פשוט אומרת לנו, וואלה, לי אין את הערכים האלה. אל תגידי לי מה הערכים שלי, מה לא הערכים שלי. תקשיבי, את מגזימה פה עם הדיבור שלך, אני אומרת את האמת. אני מגזימה. המילים שיוצאות לך מהפה, תנסי רגע לשלם אותם רגע לפני. אני שואלת אותך, להגיד שלום לבן אדם שאת לא מכירה שנכנס אלייך לבית, זה לא בסיסי? שני אהובה, אולי תסתמי את הפה שלך. פשוט תשתקי. את לא תנסי לחנך אותי ולהגיד לי מה אני צריכה לעשות, כי זה מה שאת עושה. סקירה, אני הולכת לאכול אותה. הבעת פנים שלי לא משקפת מה שאני מרגישה מבפנים. ברגע שאתה אמרת שלא פניתי אליך בכלל, כן? הודיה, מה, אני נכנסה לפרצוף... מבחינתי זה לחפש אותי למשהו שבכלל לא דיברתי איתך. אני מתנצל אם פניתי לך בצורה לא יפה. לא רק אליי, גם במשימה, שבאת אמרת לגל, גל היא מתחלשת, או דברים כאלה שאנחנו מילה לא אמרנו לשלומי, נכון? תגידי, אבל הודיה, אתם צריכים להבין שזה משחק וזה תחרות. לא מסכימה איתך, יש משחק ויש אנשים. הודיה, נגמר המשחק, הודעתי אותה, אמרתי הגל את אלופה. בתוך המשחק, זה לא שעכשיו באתי ואמרתי לה דברים לא יפים. זה חלק מהמשחק. בסדר, אז אני לא מבינה את זה, וזה בסדר. סבבה, כמו שאני לא מבין איך שאת קמה בבוקר, גם את לא מבינה איך אני מתנהג במשחק. סיימנו, יש לך עוד משהו להגיד? לא. קודם כל, בא לי באמת לתת לך חיבוק, כי את מהממת, באמת. היא בא קצת חנפנית. ואני באמת לא אומרת את זה בשביל להתחנף, אני חושבת שאת ממש פייה, ואת מונעת מאנרגיות. ואנרגיות, אין מה לעשות, לפעמים הן אנרגיות לא הכי טובות שאת... פיות לא קמות ככה בבוקר. סליחה, אם את כבר רוצה לפתוח. קודם כל, אני גם לא טיפוס של... זה השאלה שלך עכשיו? לא, זה השאלה שלך? אז למה אתה חייב להמשיך לעקוץ? אמרת את דעתך, נכון? אני לא קץ. אמרת את מה שאתה רוצה לומר, נכון? סבבה, אני לא אוהב אז תעבור על החיים. תעבור על זה. הכל בסדר. עברתי הלאה. אני רואה חזרת הלאה. רגע, שנייה, תנו לי. למה אתה יושב ככה עצבני? למה אתה יושב ככה עצבני? אני לא בן אדם של צהריים. אז יופי. מה אני לא בן אדם של צהריים, מה לעשות? אז תחיה בשלום עם עצמך. סבבה, אני חי בשלום. רגע, אפשר לדבר, דור? רגע, אפשר לדבר, דור? אם אתה חושב שאני מתחנפת, אז אני ידעתי גם כבר מה אתה חושב, אז אתה יכול לחשוב מה שאתה רוצה. מבאס אותי שאתה חושב שאני מנסה להתחנף או משהו כזה. את אומרת לה, את מהממת ואת פייה. חכה, תן לי לסיים. סליחה, רגע, זה... מהמם, הכל טוב. שנייה, זה התור שלי. תנו לי שנייה. זכותה להחמיא לה, הכל טוב. אני צריכה לעמוד על השולחן בשביל שתקשיבו לי שנייה. אני לא מתחיל לחכות אותם, כן, הוא חוזר אלינו. אוקיי, בעיניי את ממש פייה ואת מונעת מאנרגיות. יש אנרגיות פחות טובות שיש אנרגיות יותר טובות. זה כזה חרב פפיון? מפיות? חרב, כאילו שיש מצד אחד פפיון ומצד... זה פפיון. טוב, לא משנה. תבדקי בגוגל. whatever. קיצר, אני חושבת שאת מאוד דומיננטית, ולפעמים זה מצטער בתור משהו שלילי, אבל זה בסדר גמור, אוקיי? זה שלך. את מאוד מאוד... למה את הולכת על ביצים אבל? לא הבנתי. אני לא הולכת על ביצים. כי זה ביקורת, תעבירי ביקורת. תן לי לסיים. את עושה נשיקת סתירה. תסתום בה! איזה חופר! כי אומרת משהו זה ומשהו טוב. להגיד לך למה? זה ביקורת. אבל זה ביקורת. דור, אתה כל כך מעצבן! תיתן לה לדבר אבל! בא לה להגיד מה שהיא רוצה להגיד, למה אתה חייב... מה, אתה רוצה גם לשכתב לה את המילים? תכין טקסט בצד. כי נראה כאילו באת עם טקסט מהבית, יאללה, נו, באמת. אז אולי גם... אני באתי עם טקסט. באת עם טקסט של החיים. רגע, שנייה, לענות לך, אני בתור צופה, אולי קצת פחות התחברתי אלייך. והיום בבוקר, שנתתי לך חיבוק והסתכלתי לך בעיניים, ראיתי בן אדם מהמם. והסתכלתי לך בעיניים ופשוט ראיתי רגישות ולב ורוך, וזהו. מהמם? אוקיי. ועכשיו, כל אחד ייתן את הציון שהוא רוצה להעניק להודיה. דני, כן. מה הציון שאתה נותן? 6. 5. 5. 2. פרגנת. 6, אני פשוט לא מכירה אותך עדיין, but we're gonna be friends. For sure. 6. 6? 2. היא תביא 7 זאתי. 8.
ידעתי 7, תערבו איתי. 1. מזל שאין 0, היית. 7. תודה רבה. חג הבריאות. תודה רבה, עוד תודה רבה לכם, בהצלחה רבה. ביי, תודה רבה. מלכה! ראיתם את זה? הודעה היית? תקשיבי. With your crown. 10 מ-10. מדהים. תקשיבי, היית מושלמת, ואת תקשיבי להם, היית מאמנת, ואת עושה הכל נכון, ואת לא נובחת, ואת לא כלום. אני שונאת את זה, אומייגאד. כי שאומרים לי חנופה וזה, זה כאילו אני לא, זה מעצבן אותי. לא, את רוצה שאני אסביר לך למה? וואי, זה מבאס אותי, כי... שנייה, אני רוצה להסביר לך משהו. גם אם האינטואיציה שלך הייתה שהיא פייה, היא אחרי 1.5 שנייה ישבה כמו ארס ונבחה. ואז במקום שתגידי, וואלה, איזה אינטואיציה... אז אמרתי לה, יש לה פתיל קצר. לא יפה שלי, זה לא פתיל, זה לא פתיל, זה בדיוק מה שראית כל העונה. היא רעה, באמת, אני לא חושבת שיש פה מישהו רע. יש פה מישהו רע, זה היא. רואים את זה? האס שלי פה חם, קדימה, חזרות. דנה אוטומטי! וואו. שלום. היי טל, מה נשמע? בסדר גמור. She's like, what's going on? שלום אח שלנו. שלום, שלום, מה שלומכם? מה העניינים? טוב, אני רוצה להתחיל. אני אתחיל. קודם כל, מאוד התחברתי אליך, ממה שראיתי. אני חושב שאתה גבר אמיתי, ואתה עושה פה שינוי יפה בזה שאתה פותח רגשות ומדברר אותם, מה שלא היה בהתחלה. באמת, הכבוד שאתה נותן לאימא שלך, מאוד מאוד התחברתי. חווה, עם הדורו, אחי. אבל בבקשה, תיפתח. פליז, פליז, אנחנו רוצים לשמוע עליך. כל הזמן אומרים לי, תיפתח. אני מרגיש תיבת פנדורה. אז הדבר הטוב, שאת דוברת אמת, את דוברת צדק, הרבה פעמים הסכמתי איתך על דברים, אבל קצת נפגעתי ממה שהיה עכשיו, האמת להגיד לך. נפגעת. א', אתמול שבשני תעודות זהות הזכירו את השם שלי. טל, יפה שלי, את חייבת להבין משהו. ההבדל בינינו זה שאת באמת לא יודעת מי אנחנו, יש מצב, את אפילו לא... ראינו את הקטעים שלכם אתמול. עזבי שנייה. אבל אתמול את עישנת סיגריה, שאלו מה, איפה נראה לכם שם? ואת אמרת שישנו על הרצפה וישבר להם הגב. זה משפט... אבל זה לא מצחיק. נשבר לנו הגב. רגע, לופה. אבל אני יודעת שנשבר לך הגב? לא, שני, אבל שנייה. לא, אני שואלת אותך. שני, זה משפט ממש אכזרי להגיד. תעצרי שנייה, אני יודעת שנשבר לך הגב, אני יודעת איפה את ישנה. אבל זה לא משנה. תעזרי לי שנייה. אבל זה קשור. זו חכם מטומטמת. לשונאים שלי, אני לא אגיד דבר כזה. באמת, טל, תקשיבי. אני לא אגיד. נראה להם כולם. זה פשוט בלתי נסבל, באמת. זה משנה. אני לא מכירה מילים כאלה, אני לא מדברת ככה. סבבה, את לא. לא, אבל את לא אומרת, אני לא מכירה... כל בן אדם, זה לא משנה מי. על בסיס תעודות הזהות, מצטייר שבחרו לשפוט אותנו במקום להכיר. לא, יש הרבה פה לא הבדל שבאתי בין לפי תעודת תעודת זהות, חוץ זהות... ממך וממנו, שדיברתם ממי, יש הבדל בין תעודת זהות לבין לבוא ולהכיר את הבן אדם ולהגיד, הוא פחות הווייב שלי. זה מה שאנחנו ראינו בתעודות זהות. מאלף, ואתה עשית תעודת זהות? עשית תעודת זהות? שאלתי אם עשית תעודת זהות. מעולה, ולא דיברתי שטויות. שנייה, אתה לא יורד לסוף דעתי. מה שאני רוצה להגיד שזה הרגיש שכולכם כקבוצה באתם עם פרצוף של... אני חייכתי, אני ממש חייכתי. הוא לא מבין בכלל מה אומרים לו. הוא לא מבין מה אומרים לו, הוא צריך בדידים. אם הוא היה מבין, הוא לא היה מתעצבן. שלשולים מהפה ברמה הכי קיצונית שראיתי. אז אני ליצן חצר. אני לא ליצן חצר, יש בי הרבה מעבר. כמה שטויות אתה עושה? חוזרת בי, אתה לא של מהפה, זה שלשול מהפה. יש פה פזם, אתה רוצה... אני אחזיר לך. תחזירי. ניפגש בו בהמשך, הכל בסדר. הכל טוב. למה שפטתם את דור, נגיד שהוא אמר שהוא פלרטטן בזה? בעיניי זה היה לא במקום להגיד דבר כזה. אני אשאל שאלה, עומר. אתה ברווקות, לא פלרטטן? לא עם מישהי שיש לה בן זוג, סליחה. אז עכשיו אני אעביר ביקורת שהיא קצת פחות טובה. תן בראש, אחי. אני חושב שעומר, כשהקשר שלך עם שלי הוא קשר מהמם, אתם חמודים, מתוקים ביחד, אני חושב שאתה טיפה הולך לאיבוד בקשר הזה, שאתה טיפה לא מראה באמת מי אתה, כי כשיושבים איתך אחד על אחד, מבינים בצורת התנסחות שלך, ובצורה שאתה פונה ומכבד את כולם, וגם שפחות הסכמת עם התעודת זהות שלי ואיך שזה נאמר, ואיך שזה נאמר, הכל טוב, לא נכנס לזה. הוא לא מבין בעצמו. אני חושב שיש לך הרבה יותר מה לתרום. ואני בטוח שנהיה חברים טובים. אבל מה זה קשור לזוגיות שלי עם שלי? לא הבנתי. אמרתי שטיפה נחבאת עם זוגיות. אתה כאילו לא רואים אותך... אתה יודע. אז אני אגיד לך משהו. אני לא באתי לפה בשביל להראות שאני צועק הכי חזק, או שאני משתלט על הבית, או שאני הכי כריזמטי או מנהיג. זה מעין לי את התחת, זה דברים שיש לי אותם בחוץ. הכרתי בחורה מדהימה, זה מה שהיה חסר לי בחיים, אחי. יש לי הכל חוץ מזה. אז אם אני נעלם בתוך הזוגיות, מקבל את זה בברכה, אחי.
אני הייתי שמח לשאול למה יצאת עליי בצורה כזאת. גם כשאת חושבת שאני... קודם כל זה משחק, עם איך שדיברתי לגמרי. לא, אין בעיה, אז אני אגיד לך משהו. אם יש משהו שממש למדתי כאן, זה בשביל להעצים משהו, אני אתעסק בלהעצים אותו, ולא להוריד למישהו אחר. במקום להגיד לו, משה, אתה תותח, יא פאקינג מלך, כי הוא פאקינג היה מלך. אתה אומר, היא חלשה, היא חלשה, היא חלשה, היא עייפה, היא חלשה. אין בעיה, אז אני אומרת, כשאני מתחרה... לא, כשאני מתחרה בתחרות, תקשיבו, את אמרת תסתמו כשהודדנו. לא, לפני אני התחלתי להגיד, תסתמו, ואז אמרתי, די, סתום. סתום. מי ישמע מה אמרתי? אבל יש דרך. אני רק אגיד בקצרה, אתה גבר על, ובא לתת לך חיבוק, אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה. כן. למי הכי התחברת בתעודת זהות? מפה, מכולם? מכולם, למי הכי התחברת? יש 3 אנשים שנראים לי פה, שאמרתי, וואלה, הם אחלה אנשים. זאת את, רפאלה ומשה. זה האמת. תודה. אוקיי, חייבת להיות הבסטי שלך, אוקיי? אני מאוהבת בך, ואין עליך, ורק גוד וייבס, ווואו וואו וואו. היא חמודה ממש, אני אוהבת. עם בת קצת חנפנית, נו, מה אני אעשה? אבל יש לה אנרגיות טובות. אני לא מרגישה שהיא צבועה, היא פשוט כאילו, for me, היא רואה את הדברים הטובים בבן אדם. כעת נעבור להצבעה. מה הניקוד שלכם? לעומר. 9. 9. 10. 9. 8. ממש מעניין אותי המספרים שלהם באמת. כן, הפכה לנשיקות. 10. 9. איזה כיף, חברים, מחמיא לי מאוד. תודה רבה. מה הניקוד שלכם? לטל. 7. תודה. 8. תודה רבה. 8. תודה. 8. 8. תודה רבה. 8. מה, אתם מתכננים מספרים? 8. 7. מה הניקוד שלכם? לנועם. בבקשה, 8. 8. יפה, החמאת לו. חשבתי תצפי כאילו 1. איזה 4? 1. לא, מה, על ויכוח, הגזמת. 10. 8. 9. 9. פרגנתם, אה? אני מרגיש באירוויזיון. מגיע לך? הפכת את זה ביושר. 9. 7. תודה רבה. רגע, אני חייבת לתת לך חיבוק. יואו, אני מתה עליך. נועם, היית מושלם והיא פתחנית. נו, מה לבר? הוא די נראה טוב. לא? שיראה טוב מבפנים. הוא בן אדם שהוא יפה מבפנים, מאוד יותר יפה מבחוץ. אבל כן, יפה, היא בובה. תקשיבי, בסוף היא ילדת 27 שעברה הרבה... מה הקשר? זה היה קשר, אין קשר. אי אפשר לדעת למה בן אדם מגיב בצורה מסוימת. רוצים לשפוט. אני לא שופטת אותה. אני לא שופטת אותה. איך הם היו טוענים עליי, אבל ראית? וואלה, יש שם כמה אנשים שצחקו קצת בראש, מצטערת. אני חושבת שדווקא זה שכולכם עניתם ברוגע, בשלווה, אני גם מאופקת, לא? הייתם מאופקים והם היו כאילו בזה, זה הוציא אתכם הכי טוב שיש. בטח, לשבת בקלאס. כן, קלאס, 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 הכל פה קלאס, אני מתה על זה. שאלי, נגיד, צריך לדבר באיזשהו שלב, אמרתי לי, כבר לא יכולה לשמוע אותה. אז כאילו, לא משנה מה העניין, אלא היא לא מבינה מה אני אומרת. מי שלא מעניין אותי לא מקבל את היחס שלי, נגמר. כאילו להגיד לי, אני בחוץ ראיתי הנעמה הזאת, איך קוראים הנעמה? אני בחוץ ראיתי כאילו דברים שהתחברתי אליהם, ופה, על סמך מה שראיתי בבוקר, לקחתי 100 צעדים אחורה. להגיד שהיא מזדעזעת ממני על סמך פאקינג 10 דקות, ושדור אמר, דיבר כמו שהוא דיבר, אז אני לא אגיב לו, מי אתה? מי אתה שאני לא אגיב לך? לא הבנתי, אתה כאילו השייך פה ולא ידעתי? יש כאן שייך חדש בבית? אוקיי, אני אגיד לך, אני לא מכירה אותה, אוקיי? Yeah, she looks bloody intimidating and she looks like a bloody Jen from the block, אוקיי? מה את מסמכת אותי עם האנגלית? דברי עברית. כולם באו, תקפו אותה על היום בבוקר. וואלה, בחורה לא ישנה במיטה שלה. כמה עצבני. אתה יודע, דברים של נשים. זה כאילו עשו לה כיפה אדומה על הבחורה. עכשיו, תקשיבי. אין בעיה. אני אגיד לך את האמת, וואלה, היא קצת שינתה לי גם את הדעה שלי כלפיה, מהבחינה הזאת של, אני רואה בחורה שהיא ביטחון עצמי גבוה, דעתנית, מתנסחת יפה מאוד, מאוד, מול 9 אנשים שמעבירים עליה ביקורת, זה לא פשוט. ואני דווקא, יש לי נקודות זכות אליה עכשיו. די, כולם נהיו עצבנים, כבר אין את הצחוקים. הכל פה כבד כפר עליך, כי זה התחיל כבד, מה אתה רוצה? אם הייתה אווירה קלילה, היה פה צחוקים. האווירה לא קלילה, מה לעשות? בסדר, כי הם לא מכירים אותנו, ואנחנו לא מכירים אותם. אין בעיה, אבל אנחנו מכירים אותם יותר ובנו, איך אנחנו לבוא עם דף נקי? יש שם 2 אנשים שאני לא יכולה לראות,
ואני גם לא מתכוונת לנהל את השיח, או לתת להם דין וחשבון על שום דבר, שזה חור ושונטל, וזה בסדר. באמת, באמת שזה בסדר. אני לא סתם פה חודש ומשהו, לא מוותרת לעצמי, אז אף אחד לא יגרום לי לוותר. לא על הדרך שלי ולא על מי שאני. אמא שלי. מה אומר לך? טוב, נראה עייף, עצבני. אתה יודע, זה שואב ממך אנרגיות, מה קורה? ביום, אחי, פחות ביום. אנחנו לא פה יום. אני פה, שלא יודע, לא רוצה איתך כמה שעות, זה מוציא ממך אנרגיות. חד משמעית שואב אנרגיה, אחי, מאוד. גם זה שואב אנרגיה, גם כל אחד, אתה יודע, בא עם המטען משלו, טעון על הזה, טעון על... גם כל אחד שונה, אתה פתאום יכול להגיד, וואי, איזה לקקנית, והיא באמת כזאת. ואתה אומר, וואי, איזה לקקנית. תקשיבי, הגישה שלך מאלפת. מתבטא יפה, מדברת יפה. גם כשאת מעבירה ביקורת, שהיא שלילית, זה נשמע מאוד יפה. וכשזה גם שלילי וזה נשמע מאוד יפה, זה נשמע מתנצל. ובגלל זה אנשים קצת מרימים גבות, קצת מגלגלים עיניים ומרגישים שזה מתייפייף. כשאני כועסת עלייך, הכעס עובר גם בטונציה. יש כזה דבר ביקורת בונה, לאו דווקא ביקורת שלילית. אני בחרתי ביקורת בונה כי אני לא מכירה אותם. אני מבינה, אני פשוט מסבירה לך למה ככה זה מצטייר. כי אם עכשיו אני כועסת עלייך, ואז אני אעשה לך כלבה, איזה רעת, ואני אלטף אותך. במקביל זה נשמע, את כאילו אומרת יכולת נפש, זה לא אותנטי. אוקיי. מרגיש מתחנחן, מה לעשות? זה יכול להיות. יכול להיות. אני לא, סבבה. מרגיש לא אמיתי. אוקיי. אז קודם כל, יכול להיות שלכם זה מרגיש לא אמיתי, וזה שלכם, כי אתם לא באמת מכירים אותי. נכון, חד משמעית. אבל אני לא אוהבת ולא שונאת אף אחד. מבחינתי, כאילו, עד לפני יום הם היו רק... שנייה, רק דמויות. הדמויות האלה שאת מציגה כדמויות, את ישבת, תעצרי שנייה, ישבת פה, בלי להכיר אותם, אתם מדהים, תעצרי. אני רוצה להיות חברה שלך. של נועם, ברור, גם אמרתי את זה בתעודת זהות. אחותי, תקשיבי לי, גם על הודיה. לא אמרתי יודע שאני רוצה להיות חברה שלה. לא אמרתי שאת רוצה אפייה. היא נראית מפייה, חיים. ענבל, תקשיבי לי. אני לא מכירה אותך, אוקיי? שדחפת לי אתמול עוגיה לפה, בשנייה הזאת אמרתי, וואלה, כאילו בא לי להכיר אותך. את אותנטית, את הכי אמיתית שיש, את לא מפחדת מאף אחד, זה מהמם, אוקיי? אני רק אומרת שתראו, שאת תראי גם עוד צדדים בי, ואז אולי... ברור, אני בטוחה, חיים שלי, אנחנו לא 24 שעות ביחד. בדיוק. אני מעריכה אותך שבאת ואמרת לי את מה שאת מרגישה. באמת, אני באמת מעריכה אותך. על הסגול, על הסגול. תשמעי, אני רגע אגיד משהו, אני יודעת שאת לא תאהבי את זה. אני יכולה להיות כן או שזה לא המוד שלנו כרגע? אני בכן כבר, פתחנו. אני חושבת שהם באו במוד קשה. אבל כן, בעיניי לקבל אנשים חדשים ב"הי מה קורה", כאילו לעבור רגע אחד, זה כאילו משהו שכן צריך בעיניי לקרות. עשיתי את זה שנכנסתי. וכן עניין של רגע כבוד בסיסי. אבל לא הרגיש לי בנכון לעשות את זה. לא אמרת לכולם שלום? לא, מישהו ניגש אליי, אמרתי לו נעים מאוד הודיה, זהו. כל כך אהבתי אותה. אני אומרת לך, הייתי בצד שלה פי מיליון ממה שהייתי בצד של גל. ופתאום גודל הציפייה שהייתה לי כגודל האכזבה, וואו, כאילו נפגעתי ממנה ברמה האישית. אז זהו, את לא תתחברי איתה יותר? זהו? אם היא לא תיגש אליי, לא. לא, את לא מכירה אותי. באמת? כן, היא כבר כאילו בנתה את החומות. כבר? כבר. מבחינתי, אנחנו מארחים אותם בבית שלנו. סבבה, אוקיי. אז אני, מבחינתי, זה היה לי מוזר להכניס אנשים לבית שלי כשאני עדיין לא ערנית מספיק. אני לא אזייף את הרגש שלי, כי אני לא יודעת לעשות את זה. חד משמעית. ברור שכיף לקבל אנשים חדשים בחיוך. אין לי את זה. מה לעשות? אני חיה 38 שנים. וואו, מלא. בחיים שלי, באמת, לא נתקלתי בפרצוף כזה, אכזרי כזה, באנרגיה כזו. בחיים, אני אומרת לך. איפה שלא הייתי. ג'ינג'ית? הודיה. כן. לגמרי, זה לא סוד, זה לא פרצוף נחמד. זה לא סוד. וואי, אני אשכרה לא ראיתי את זה. שיהיה לך חיים טובים וקלים, אמן, ובאמת שהאנרגיה הזאת תעבור ממנה, באמת אני מאחלת לה מכל הלב. אבל זה אנרגיה גם כאילו של... ג'ני from the block, נכון? זה כאילו מאוד כזה... אמסטר, ג'ני from the block. לא, אבל ככה היא, או שזה... like a show. בסוף את מרגישה פה בנוח הרבה יותר ממה שהם מרגישים, זה בוודאי. אמרתי מה קורה. לא עברתי אחד. זכותי. לא חייבת. לא בא לי, לא הרגיש לי נכון. אם זה צריך להיות אחרת, יכול להיות שכן, באותו רגע, לא. אני לא רוצה בחיים שלי לעשות משהו בכוח. רק איך שאני מרגישה אותו. בחיים לא הייתי כזאת, אני גם לא רוצה להתחיל להיות כזאת. זהו.
תיכנסו לאתר או לאפליקציית רשת, ספרו לנו מה הופך קנייה לחכמה ומשתלמת, ואולי תזכו בפרס מתנת. למרשה של קרפור, בשר 100% טרי ואיכותי, הבחירה של הבית. אך, איזה טעם. קרפור. ספרו לנו איזה ביפרש עושה לכם את הרגע המושלם, ואולי תזכו בפרס מתנת. ביפרש מיוזיק. Give yourself more. צהריים טובים, דיירים. צהריים טובים. שימו לב, התחרות הבאה תתקיים בכמה סבבים. 2 דיירים יהיו על המזרון, על הברכיים, כשבידיהם מקל. המטרה היא להפיל את הדייר מהקבוצה השנייה למים בעזרת המקל בלבד. וואי, זה נראה כיף. יש לכם 3 סיבובים. דייר שיצליח להפיל את הדייר השני למים לפחות פעמיים, יזכה ב10 נקודות לקבוצה שלו. ליגה. שני, מה? את מי מקבוצת הדיירים הוותיקים תרצי להפיל? וואי, הוא בחר אותך. את פטל. Let's go. It's better, bitch. וואי, מי זאת השווה הזאת? היידה פטל! שימו לב, מהרגע תשמע השריקה, אתן יכולות להתחיל. בהצלחה, יציבות, תתרכזי. הוליך בשרי. דברי איתי אחרי זה. פטל, תמשיכי ככה. שני, בטוב, הכל טוב. אני רק נראית קטנה. I'm just a baby. בואי. בואי, אהובה. שני, תשעני עליה. טיפה עם המקל אחורה. פטל, כל הכבוד, עוד פעם, אותו דבר. טיפה הצידה. ראונד 2, פייט. פטל, את חזקה. אלופות, שתיכן, כל הכבוד. שני, כל הכבוד, שני, חיים שלי. כל הכבוד. כל הכבוד שכן. השיער שלך אפילו יבש. נכון? וואי, השיער שלך יבש. בקושי נכנסתי. פטל, כן. זיכית את הקבוצה שלך ב10 נקודות, את מוזמנת לשים את הנקודות. היידה. ייי. לאט לאט. That was scary. רק לא נדפוק לבה. אלופה. אלירן, מול מי אתה תרצה להתמודד? היידה. בא לך? יאללה, חיבו. יאללה, אלירן! תן בראש! אח שלי, אני נראה לך מה, עם הסוס פוני הזה, אחי, הוא סוס, אחי, הגנוב. אלרנצ'קה, you know the work. תסתכל עליי רגע. כשאתה מביא את זה מלמעלה, הגוף שלו נמתח, ואז אתה מוריד אותו כלפי מטה. תן בראש, אלירן. הוא כוכב, יש לו את זה בפנים. אלירן, אתה חייב. וואלה, אני לא אומרת לך כלום, כי אתה יודע את העבודה. just saying. דניאל, עוד לא ראיתי מאמן כושר עם גוף של אברך. מה זה, יש לך גוף של דתיים? ממש. מהרגע תשמע השריקה, אתם מוזמנים להתחיל. יאללה. בהצלחה. הלאה, דני. לאט. פשן. גונדו, דני, פשן. פשן. דני, לערב לך 5 מתאמנים עכשיו. הלך הסטודיו. אוי, קרה לו משהו. אלירן? יאללה, שובר שוויון. אתה מסוגל. 3, נכון? למה היא מגלגלת לי עיניים? שתי הפרצוף גלגלה. זה מוכיח לו שאני מה? שתי הפרצוף גלגלה לי עיניים. למה? לא, בגלל שכאילו רבתי עם חבר שלה, אז עכשיו היא כועסת. איזה חבר שלך? איזה מה? דור.
הסתכלתי על נועם, טל. סתיח ככה. על מי? לך, סתם סתיח ככה. הסתכלתי על נועם. ואז עשיתי כזה. הגעת לי עיניים. חייך, לאט לאט. לא באנו לאכול אתכם, הכל בסדר. מה? לא באתי לאכול אתכם, לא חשבתי. כאילו מה, איזה... אני לא חשבתי כלום, אני לא אמרתי כלום גם. אני באמת לא דיברתי, לא אמרתי כלום. ריחלת להם, עומר. לא, אמרתי, עשיתי לנעמה פרצוף והיא לא הגיבה לי, זה מה שאמרתי. חייכתי, למה לא הגבתי? לא, עשיתי ככה. טוב. לא הבנתי. ריחלתי? מה שאמרת? זה בול מה שאמרתי, הייתי הכי חמודה. חמודה? You're just a baby. I'm just a baby. באמת חמודה. זה הקרב המכריע. הראשון שיפול למים הוא המפסיד. דני, תתייצב, דני, תתייצב. אלירן, בשביל נויה. דני! בשביל נויה! בשביל נויה! איזה מלחמה. לא נורא, אלירן, הכל טוב. כל הכבוד, אלירן. עשית מה שעשית. בא לו טוב מכם אחד. וואלה, בא לך טוב מכם אחד, בלב אתם? לא נכון. הלב שלי הכי נקי בעולם, באמת, ואמא. דני, אתה זיכית את הקבוצה שלך? כל הכבוד. הגוף של האברך. 10 מתאמנים חוזרים. מצב הנקודות כרגע, לדיירים החדשים 20 נקודות, לדיירים הוותיקים 10 נקודות. אנחנו נתראה בהמשך. תודה. בטן איזה אלופה? חזקה כזה. כן, אמרת. מהמם. חיים, אני חזקה. כל הכבוד. חבר'ה, מה, פמפמנו אותם של החיים, כל הכבוד! כל הכבוד חשובה. מה אני יכול לעשות? לא, הכל טוב, מה, הוא ניצח, מה חבר'ה, הכל טוב. מה נעשה? הלילה, לילה, לילה, שמחה גדולה, הלילה, שמחה גדולה, We are the וואו, איך champions. עצבנה אותי, עומר. את באמת עשית לה פרצוף והיא פשוט זה? עשיתי ככה. איזה מוזרה ואז היא גלגלה לי עיניים, ואז היא אומרת לי, חייכתי לעיניים. היא לא חייכה, היא גלגלה לי עיניים. ואז אמרתי לה, אומר, מה, הייתי הכי חמודה, למה היא מגלגלת לי עיניים? אז היא אומרת לי, אנחנו לא רוצים לאכול אתכם. מי אמר שרוצים לאכול אותי? מה? וגם, כפרה, מי אמר שאני בכלל בתפריט? מה את רוצה? כן, לא, אני גם לא אוכל לך בגרון, שחררי. הבנתי כבר, הכל טוב. הם באו עלינו מורעלים, אני מחייכת לנועם, כי אני מוציאה לי לשון. זה נורא. לא, היא עשתה פרצוף, גם לי עשתה לפני זה פרצוף. לא, היא הכללה, היא שמעתי על עומר. זה מורכז, זה מורגש האנרגיה שלהם. כן, כאילו באנו עכשיו לקחת להם את המקום. אתם יודעים גם עוד משהו? שורף להם רצח שאנחנו פה בזה והם שם. אני ממש מרגישה לא בבית, לא נעים לי, לא נוח לי. תוך יום-יומיים כאילו, זה אני שמשנה. בהלם מלגרום לאנשים שגרים פה להרגיש ככה, כאילו, תשחררי, מה את רוצה? שיח פרצוף הייתי הכי חמודה בעולם. האם גם שאני עד, מסתכלת עליי ככה. מסתכלות כאילו בשנאה. די! תקשיבי, אני מבין למה הם עושים את זה, הם חושבים על המקום שלהם. הם באו למקום של אנשים שחודש וחצי מכירים אותם, יודעים מי הם, וזה מפחיד, והם רוצים להראות נוכחות. עוד יומיים אנחנו נכין את המטבוחה. שאמרתי כל הכבוד לאלירן, נועם נראה לי עקץ אותי. לא היה לי כוח אפילו להישאר. כן, הוא גם קצת לא היה לי כוח עולה לו. להישאר. למתוק הזה. חודש היה כמו עציץ בבית, פתאום התחיל לחלק עקיצות. זה גם עושה הרגשה כזאת נורא. הרי בואי, אנחנו לא באמת נשאר ככה. הרי הם יהיו בסוף חברים שלנו ואנחנו נתחבר אליהם באיזושהי צורה, זה לא באמת יהיה ככה. אז למה אתם ככה? את רוצה שאני אגיד לך משהו? לדעתי זה שכאילו אנחנו הגענו, גרם להם כאילו יותר להתחבר. ברור. דיירים, כעת נמשיך לסבב נוסף של רעיונות אישיים. שלום! טוב, גלילאו. שלום. שלום. איזה חמודה. מה קורה? היי, גרל. באים לכם. ברוכים הנמצאים. את הביקורות הטובות שלי והפחות אנחנו נשב אחרי זה לסיגריה, אבל אני אשאל אותך האם הלב שלך פתוח ופנוי היום לזוגיות, ואני שואל את זה בשביל חבר. הלב שלי פתוח 100% לזוגיות, ו100% פתוח לחוות אהבה אמיתית. הם מתים עליה. וקודם חשוב לי לראות את הבן אדם. זה עבד עליהם שהיא מסקרבנת. חכי שיהיו פה יומיים. יראו שהיא מתמסכנת. ואם לומר את האמת ולהיות כנה, אז עם כל מה שאני... בסוף להגדיר אותי בסקסית פחות עושה לי את זה.
פחות במה למרות שאני סקסית, חד משמעית, ואני יפה על עצמי, אבל אני הרבה יותר מזה. את הרבה מעבר. אז פה נפלת איתי. זהו, נגמר? אל תתפסי אותי במילה. כן, לא נצא זוג. אבל לסיגריה נשב. אבל סיגריה נשב. מה קורה? בסדר, איך אתם? אני יכול לדבר עם זה. יאללה. אני חושב שיש לך נקודות אור מאוד יפות, שאתה נפתח לאנשים ורואים את זה. אוקיי. אפשר לצאת ממך הרבה יותר ממה שרואים. מה אתה חושב שמשפיע עליך? כאילו, אם זה החברים או אנשים שאתה יכול להתפתח אליהם, כאילו, מה הגורם הראשוני? תשמע, עכשיו לשבת, לאסוף את כולם, כמו שאנחנו כאן, ולהתחיל לספר על החיים שלי, וזה פחות אני, אתה מבין? ברור. יש לי קצת דברים שהם עדיין נוגעים בנקודות קצת רגישות, קצת פצעים פתוחים כאלה, שקצת יותר קשה לי לדבר עליהם. אז לאט לאט אני מתחיל להראות מעצמי, ואני מנסה להילחם בעצמי ולהראות עוד דברים ממני, וכמה שיותר. אתה מרגיש שאתה עובר איזשהו שינוי לטובה פה? אני כל החיים הייתי מוקף כזה בקבוצות, אם זה החברים בבית, צבא, לימודים, מילואים. כאילו לא הרגשתי אף פעם בודד. וכשהגעתי לפה אז כן היו לי ימים קשים פה, והתחלתי לבנות את עצמי מבפנים, ואני חושב שכאילו כן עשיתי סוג של שינוי בתוך עצמי. חמוד קורן, איזה גבר. באמת גבר. טוב, אני אגיד ממה שראיתי, שנכנסת להרבה ריבים שהם לא שלך. היה ריב של נגיד 2 דיירים, ואז את נכנסת. היה עוד ריב של 2 דיירים, ואז את נכנסת. אף פעם לא היה איזה ריב שבאמת פנו לאור ורק הזנית. לי זה היה טיפה לא חורק, כי בסוף זה שלך, אבל פשוט אמרתי, למה היא מתערבת? כי אני מבין שיש פה חברים, לפעמים את רוצה להגן עליהם. לגבי ההתערבויות, שמעתי את זה כבר, כאילו, זה נאמר פה כבר כמה פעמים בבית, והבנתי שזאת אני. כאילו, אני יודעת שגם בחוץ, אני תמיד אעמוד על העקרונות שלי, במיוחד שזה חברים שלי לידי. את חושבת שאם היית, בוא נגיד במרכאות, בוחרת בחבורה אחרת, היית פועלת אחרת כאור, או שהיית עדיין אותה אור? כאילו, תראה איך הם אומרים דברים עליי בלי להגיד את כאילו... שמע, אני חושבת שאני, כל הזמן אני אותו דבר. אני באמת חושבת שאם תשבו איתי רגע שיחה אחד-אחד... חיימו, שאת כאילו מצד אחד לילה ופתוחה וסבבי, אבל אני יכולה להגיד לך שאין פעם שאנחנו יוצאים לחצר, ואת יודעת מה, את אפילו לא מסתכלת לכיוון שלנו. לא, זה לא נכון. אני באתי להגיד לכולם שלום, היו כאלה שפשוט הסתובבו לי בפנים, ואין לי בעיה. אני באתי אחד-אחד, חיים שלי, אמרתי שלום. אז אם באתי אחד-אחד, אז איך לא באת אליי? יש כמה אנשים שפשוט בלתי נסבלים. איך זה לבוא לתוכנית סגורה, לתקופה, ולא להיות עם הילדים? זה מאוד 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 קשה, אבל עשיתי להם הרבה הכנה מראש, ויש לי אידיאל כזה ממש שאני אשמש להם דוגמה, ושהם יעריצו אותי. ואני באתי להגשים את עצמי, ויש פה גם את נעמה, אני חושבת שאנחנו באיזשהו אידיאל כזה, שאמא לא צריכה להפסיד את עצמה. יש לנו סיפור אותה גברת בשינוי אדרת. אנחנו גרושות, מגדלות. אני 5 ילדים, את 6 ילדים, לבד, מקלקלות לבד, זה לא פשוט. אז קודם כל שפו, כי אני יודעת שזה מאוד מאוד קשה. לסחוב כל ילד על הגב ועל הלב שלנו, כל אחד מה שהוא מביא. אני אומרת לך. יפה גל, תשובה יפה. זה הפוך על הפוך. בלעדיהם אני לא קיימת, אין לי טיפת אנרגיה, וזה לא היה בכלל אותו דבר. כן, אבל אני בטוחה שגם את סוחבת אותם. אני מבינה, אני באמת... יכולה לגמרי להבין מאיפה את חושבת, אבל אני כבר החלפתי את הערוץ של ההישרדות בערוץ איזה מזל שיש לי. אבל את בכל זאת אימא, את חייבת לסחוב אותם גם ולגדל אותם. היא חמה עליה, גל חמה עליה. היא אמרה שהיא מותק ומכירה אותה, לא? בהתחלה, ואז היא לא החמיאה לה, אז... אנחנו מקלקלות ומחתלות ומטפלות ומנקות ועושות. ושומרות מה לא טוב להם. אבל אם לא היה לנו למי, כנראה שלא הייתי יודעת כל מה שקיים בתוכי. כן, אין בעיה, אבל התכוונתי... כי לא היה לי לאן להפיק את זה. התכוונתי כביכול אז בוא נעשה כזה דבר. את עם 5, אני עם 6, שתינו גרושות ושתינו מגדלות לבד. אבל אני לא אדבר מגרונך ואת לא תדברי מגרוני, וכל אחת רואה את העולם שלה אחרת. אני לא דיברתי מגרונך. אישה צבעתית, יאללה. שנייה, יפה שלי. רגע, את יוצאת עליי כי אמרתי לך שכאילו... לא, כי סיפרת כביכול את אותך דרך ההזדהות שלך איתי. ויש לנו המון הזדהות. אני חושבת שכל אימא פה... אבל לכל אחת יש את הסיפור שלה. כל אימא. אפשר לראות אותה, אני מצטער. מה נגע לך כאילו שלא אהבת שאמרתי? לי חשוב ממש הבידול. וכנראה שזה העקב אכילס שלי, ומהר מאוד נגעתם בו. אבל את עולמך ואני עולמי. פשוט רעה, באמת. סליחה להגיד. לא, זה נכון. אני אומר לך באמת, הכי רעה. קודם כל, אני חושב שאת אימא לביאה ל6 ילדים. להיות אימא ל6 בגיל 36, זה מדהים בעיניי. כל הכבוד לך, באמת. תודה רבה, אני חייבת. ודבר שני, שאני רוצה לשאול אותך, הקשר האחרון שלך
אני בן אדם שאין לי בעיה עם כל המגזר והעדות וכל הזה. אוי ואבוי. אני גם יצאתי עם מישהי שהיא לא יהודייה, אבל דיברנו מההתחלה על תהליך הגיור. אז רציתי לשאול אם זה עלה ביניכם, השיח הזה, או שזה פשוט לא עניין אותך. איזה שאלה. היא לא תרצה לענות על זה. היא תענה. כרגע אני מה זה לא שם. זה משהו שאני הייתי שמחה להעלים מהחיים שלי. הכל טוב, זה חלק מהחיים. נכון, זה חלק זה בסדר, אנשים עושים טעויות. צמחתי משם. טעויות. מה זה, למה לדבר ככה? זה היה האקס שלה. מה טעות ומה לא טעות, וואלה, האקס שלה זה הגבר הכי מדהים שהכרתי בחיים שלי. יאללה, בלבלו את המוח. טעויות. אבל אני פה לא כדי לדבר על זה. הכל טוב. וזה גם בכלל לא רלוונטי. גם אם אני אתן לך תשובה שתרצה אותך, לא, זה לא קשור לרצות או לא. בשוק שהיא ענתה ככה. אני רוצה למחוק את זה מהחיים שלי. בסדר, גם אני כרגע יודעת להגיד לך דבר אחד. אני רוצה בית כשר, נאמן בישראל, בית יהודי, אני רוצה חופה, אני רוצה קל. זה לא משנה, את יודעת מה, גם אם הוא היה יהודי, את לא מדברת ככה על אקס שלך. נכון, שאני אומרת. לא יודעת איך זה נגמר אולי. אל תגידי לי, אני יודעת הכל, אל תגידי לי לא. הכל אני יודעת. לא יודעת מהצד שלך. הכל אני יודעת. בסדר, הוא לא יגיד לך דברים. לא רלוונטי, אני יודעת הכל, אני אומרת, אנחנו לא רוצה להיכנס לזה. דיירים, הגיע הזמן לתת ניקוד לקורן. אני היום הקמתי חיובי, אחי. 8. איזה קמצן. 8. 6. 8. 10. שמגיע, מגיע. תודה רבה. אני 8 קורן. אני חושב שאתה מתוק אמיתי. תודה. 8, בא לי לראות ממך עוד. וואי, גם לי. באמת. 10. חמוד. 7. בבקשה, תנו ניקוד לאור. אני אשמח להכיר אותך יותר. גם אני. באמת. 9. 7. גם אני 7. אני רוצה לראות עוד. 8. 7. ומה הניקוד שלכם עבור גל? בבקשה, אחי. 6. 8. 6. אשמח לשבת איתך ולדבר איתך. שלי 8. 7. 9. 9. תודה לכולכם. ובהצלחה. בבקשה. אני שמחה שאתם פה. איזה כיף. תגיד, מה אמרת לגל? את סקסית? כן. מה? תגידי תודה רבה, יש בי המון מעבר, אנחנו עוד נכיר. לא, אבל זה... היא רוצה לתת תשובה שהיא רוצה שאנשים כנראה ישמעו. וואלה, רציתי לתת לה 10. 10. נתת לה 6. למה אני מרגישה כאילו אני מכירה את נעמה לפני באיזה כמה קטנות שפגשתי אותה. ואת מרגישה שהיא עכשיו שונה? יש לי ממנה וייבים לא טובים. אבל גל, את לקחת אותה ישר. כי אני שונאת שמתלבשים לי על החיים. בגלל שלך יש ילדים ולי אני מעריכה כל אישה באשר היא, גם אם יש לה 18 ילדים, אבל בבקשה תפסיקו לנסות לטפס לי על הגב בכל הצורות. גם עם האקס שלך וגם עם זה. אני בא לי שאם אתה שואל אותי משהו, אל תכניס את עצמך, בכל צורה. מה, לא הבנתי, אנשים מחמיאים לך. לא הבנתי את זה בכלל. עכשיו את תראי בן אדם שעוד לא, גם שאלתי אותה. איפה זה נגע לך? מה אמרתי? התחושות שלך כאמא הן לא התחושות שלי כאמא. אל תנסי לאשר אותך דרכי. והיא ממש לא הסיפור שלי. היא באה מחיים לא דומים לשלי. נכון, יש לה מספר רב של ילדים כמו כמעט שלי, אבל אנחנו לא דומות בשום צורה חוץ מהנתון הכמעט הזה. כל הזמן לחפש להתגונן, וכאילו אנחנו לא בסדר, והיא מדברת בכבוד. כפרה, הכל בסדר. הכל בסדר, חיים שלי, כבודך במקומך. הרגשתי מה זה מותקפת, הרגשתי לא טוב. שגם אני מרגישה שכולם. מה? בגלל השאלה הראשונה שתקפו אותך. הם באו במות של מה אתה קשור עם האקס שלי? מה אתה קשור עם יא מוזר? וואי, איזה שאלה. מה אתה קשור יא מוזר? מה זה השאלה הזאת? חשבנו שלא תעני על זה. לא עניתי, קידמתי אותו, אבל הוא עצבן אותי. מסתבר שהוא אוהב לשאול שאלות על זוגיות, הבחור הזה. כן. אוקיי, צופים יקרים, אנחנו עצרנו, אין פרסומות. את ההמשך של זה נראה לכם מחר, ומחר גם נגלה מי זכה בכוח המגן הנחשק, ומי מהדיירים הוותיקים מועמד להדחה בשבת. ובשבת תתכוננו להדחה מטורפת, סופר מטורפת. כל הפרטים מחר.
עד כאן האח הגדול הערב. בעוד חצי שעה ערוץ 26 יחזור לשדר. מזכירה לכם שמחצות הערוץ חוזר להיות בתשלום. אתם גם מוזמנים להיכנס לאתר או לאפליקציית 13 פלוס ולהצטרף לעשרות האלפים שכבר משחקים בליגת המעריצים של האח הגדול, ותוכלו לזכות בפרסים שווים בכל שבוע. מחר ב2 קובי מחט תהיה כאן עם הדוח היומי, ועכשיו אני שמחה להגיד ערב טוב לגיא לרר באולפן הצינור. מה קורה לרר?